פרשת השבוע, פרשת מצורע. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת שאול בן רחל הכהן ורבי יוסף בן משה ולאה, זכרם לברכה. פרשת השבוע, פרשת מצורע, שנת תשפ"ב. השבת נקראת בשם שבת הגדול, כך פוסק מרן הבית יוסף בשולחן ערוך סימן תל. היות והשבת נקראת שבת הגדול, אז כל מי שקורא לשבת הזאת שבת הגדול מקיים מצווה לקרוא לשבת הזאת בשם שבת הגדול. השאלה היא למה קוראים לשבת הזאת בשם שבת הגדול. כותב המשנה ברורה בסימן תל, ששבת שלפני פסח קוראים אותו שבת הגדול מפני הנס שנעשה בו. איזה נס נעשה בו? כאשר עם ישראל יצא לרכוש כבשים במצוות השם, הקדוש ברוך הוא כתב, כתוב בתורה בפרשת בו, אומרת התורה, דברו אל כל עדת בני ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש צל לבית אבות, צל הבית. אותו זמן, עשירי בחודש ניסן, עם ישראל יצא ממצרים, היה יום חמישי, ועשירי בחודש ניסן היה שבת קודש. עם ישראל יצא בשבת קודש כדי לרכוש כבשים וכדי לקיים את המצווה של קורבן פסח. והמצרים התחילו להתעניין, מה פתאום עם ישראל קונה כבשים בשבת? עם ישראל בשבת לא יצא מהבית. ידוע לכולם שמשה רבינו בחר להם את היום הזה כיום חופש. ישמח משה במתנת חלקו כי עבד נאמן קראת לו. משה רבינו ביקש מפרעו שייתן לעם ישראל יום אחד של מנוחה. אמר לו, בבקשה, תבחור לך יום, ומשה רבינו בחר את יום השבת, ועם ישראל היה יושב בשבת בבית, ועוסק בתורה, לומד מגילות מגילות, כמו שכתוב בחז"ל. והנה במצוות השם, יוצא עם ישראל מהבית בעיצומה של יום השבת, ורוכש כבשים. והדבר הזה היה משונה מאוד, שעם ישראל יוצא לרכוש כבשים בשבת קודש, ושאלו המצרים, למה? למה עם ישראל קונה כבשים, מה יש? והשיבו להם במצוות השם עלינו, הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות קורבן פסח, ובעזרת השם ביום רביעי אנחנו נשחוט את הקורבן פסח ונקריב אותו. והיו שיניהם, אומרים חז"ל, של המצרים כהות, על מה? על ששוחטים את אלוהיהם. וחז"ל הקדושים מספרים במדרש שנודע הדבר הזה שהולך להיות מכת בכורות, דרשו הבכורים לשחרר את עם ישראל ממצרים כדי שהבכורים לא ימותו, ואז התפתחה תגרה בין הבכורים לבין מצרים, ועל פי דעה אחת בחז"ל מתו באותה שבוע, מתו 600,000 איש, 600,000 מצרים, שנאמר למכה מצרים בבכוריהם כי לעולם חסדו. כל כך הרבה מצרים מתו כתוצאה מהתגרה שהייתה בין המצרים לבין הבכורות המצרים. המצרי הבכורות דרשו לשחרר אותם, והמצרים לא רצו לשחרר את עם ישראל, אז התפתחה ביניהם התגרה הזאת. על הנס הגדול שאירע בו, שאף יהודי לא ניזוק באותו שבת, נקראת שבת הזאת בשם שבת הגדול. איך אמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, נסבח את אוהבת מצרים לעיניהם ולא יזכלונו? כך אמר משה רבינו, אנחנו נוכל לסבוח כמו תרש, להוציא את עם ישראל ממצרים, לצאת לקורבן פסח. הוא אומר, אנחנו יכולים לקחת אלוהים של מצרים ולשחוט אותם, נלחנה שלושת ימים. ולכן אתה רואה, עצם זה לקחת אלוהים של מצרים ולשחוט, אמר משה רבינו לפרעה, זה לא יכול להיות. ולכן צריכים לצאת מכאן, ועם ישראל קונה את הכבשים בשבת קודש, קושר אותם לקרי המיטה במשך 4 ימים ולא קרה להם שום כלום. זהו נס גדול, והנס הגדול הזה נקראת השבת הזאת בשם שבת הגדול. הערה יפה מביא הספר מטה מוישה, ואולי הדברים האלה מצטרפים למה שדיברנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, בשם המהרש"א, שחגי תשרי וחגי ניסן מקבילים אחד לשני, יש ביניהם הגבלה. מה ההגבלה שיש ביניהם? א' בניסן, היום שבו, כידוע לכולם, נבנה המשכן, זה נעשה ב-א' בניסן, מקביל לראש השנה, א' בתשרי. י' בניסן הוא היום שבו קנו את הכבשים, הוא נקרא בשם שבת הגדול, וכנגדו יש יום הכיפורים, שהוא נקרא בשם צום הרבה. יום הכיפורים נקרא בשם צום הגדול, זה השם שלו. אם ככה, שואל המטה מוישה שאלה מאוד יפה, הוא אומר, למה לא קוראים לשבת הגדול בשם שבת רבה?
כמו שאנחנו קוראים להושנה רבה, קוראים הושנה רבה, לא קוראים הושנה הגדול. אז למה אתה קורא כאן השבת הזאת בשם שבת הגדול ולא שבת רבה? כך הוא שואל. אומר, תראית מורי ורבי המהרש"ל, שנקראת השבת הזאת בשם גדול ולא בשם רבה, בגלל ההפטרה שבעזרת השם נקרא בשבת זו, וערבה לשם מנחת יהודה וירושלים. ההפטרה שאנחנו קוראים בשונה, שההפטרה לא קשורה לפרשת השבוע, אלא הפטרה חדשה של וערבה לשם, ולכן אנחנו קוראים בפסוק הזה, בהפטרה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם, הגדול והנורא. ויוד והשבת הזאת, אנחנו נקרא את ההפטרה הזאת, שמבשרת על בואו של אליהו הנביא לקראת חג הפסח, כמו שחז"ל אמרו, בניסן יגלו ובניסן עתידים להיגאל. וכולנו בעזרת השם נעמיד על השולחן בליל הסדר כוס של אליהו הנביא, מתוך תקווה שבעזרת השם במהרה יבוא ויבשר לנו על הגאולה. לכן נקראת השבת הזאת, שבת הגדול, על שם ההפטרה שנקרא בשבת זו. פירוש נוסף מופיע בספר מגלי עמוקות החדשים. יש מגלי עמוקות חדשים מכתבי יד של המגלי עמוקות, הוא מביא בשם ספר סוד ארזיה, שהמלאך הממונה על ניסן הוא המלאך מיכאל. המלאך הממונה על אייר הוא המלאך גבריאל, והמלאך הממונה על סיוון הוא המלאך רפאל. בכל חודש יש מלאך ממונה, כותב הסדר סוד ארזיה. ומטעם זה, כותב הספר מגלי עמוקות, נקרא החודש הזה בשם, נקראת השבת הזאת בשם שבת הגדול. למה? דאית בפסוק, כתוב פסוק בפרשת בו, החודש הזה לכם ראש חודשים. החודש הזה לכם ראש חודשים, דייקה, דהוא השר שלכם. מה זה החודש הזה לכם? החודש הזה מחובר אליכם דרך השר שלכם. מאחר ששר של חודש ניסן הוא השר הגדול, השר הממונה על חודש ניסן הוא השר הגדול, מי הוא השר הגדול? מיכאל. מופיע הפסוק בספר דניאל בפרק י"ב, ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול, ולכן הוא נקרא בשם גדול. גם בני עדות המזרח, אחרי ברכות השחר, חוזרים שלוש פעמים על הפסוק, על המימרה, מיכאל הכהן הגדול, שר ואפוטרופוס על ישראל, חוזרים על זה שלוש פעמים. אז הוא נקרא בשם מיכאל השר הגדול. והיות והחודש הזה, חודש ניסן, הוא החודש שנמצא תחת הממונה שנקרא בשם מיכאל, וכל הניסים שנעשו בחודש הזה נעשו על ידי מיכאל, לכן נקראת השבת הזאת, שבת הגדול, על שמו של מה? על שם המלאך הגדול שנקרא בשם מיכאל, כמו שנאמר בספר דניאל, בעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול. אומר המגלה עמוקות, זה מה שנאמר, החודש הזה לכם, סופי תיבות של החודש הזה לכם זה משה. יש לך שין, ה' ומם, סופי תיבות משה. הוא אומר, זה ספי תיבות משה, והראשי תיבות של משה זה מיכאל השר הגדול. אז הוא אומר, משה זה ראשי תיבות, משה ראשי תיבות, מיכאל שר הגדול. אז הוא אומר, ממילא השבת הזאת נקראת שבת הגדול, בגלל שכל הניסים שהיה לנו בימי הפסח ובשבת הגדול היה בכוחו ומתוך מה שנשלח מיכאל לעשות עבור עם ישראל. לכן הוא ראש חודשים, שהוא ראש לי"ב מרגיליטין שברקיע, והם י"ב מלאכים המנהיגים את החמה, כמבואר בתוספות בחולין, דף מ', כך מביא הספר מגלי עמוקות. לאחר שפתחנו והסברנו למה נקראת השבת הקרובה בשם שבת הגדול, הזכרנו בסך הכל כמה וכמה סיבות מועטות, ישנם עוד עשרות ביאורים למה נקראת שבת הגדול, הבאנו משהו נקרא על קצה המזלג. אני רוצה ברשותכם לעסוק בענייני פרשת השבוע, ומשם לעבור לענייני הפסח הבא עלינו לטובה. בטור בסימן תקח, קבע לנו הטור, וכבר עסקנו בזה כמה וכמה פעמים, פקדו ופסחו ובמעוברת סגרו ופסחו. כותב הטור, בשנה פשוטה, בשנה שאיננה שנה מעוברת, השבת שלפני פסח קוראים פרשת צו, פקדו ופסחו, קודם כל פרשת צו ולאחר מכן פסח. ובמעוברת, כאשר השנה היא שנה מעוברת כמו השנה, השבת הסמוכה לפסח היא סגרו ופסחו, סוגרים את המצורע ולאחר מכן פסח. אלה הדברים שכותב מרן הטור בסימן תקח. הבית יוסף חולק עליו ואומר שקוראים פרשת מצורע לפני פסח, אבל זה לא חייב להיות צמוד לפסח. יכולה לבוא עוד שבת אחת לפני פסח, וישנם שנים מעוברות מסוימות
שהשבת שלפני פסח היא פרשת אחרי מות. יש שנים כאלה שפרשת אחרי מות לפני פסח. אבל הטור זה לעיכובה. אצל הטור חייב להיות שפרשת מצורע תהיה לפני פסח. אלה הדברים שאומרים לנו כותב הטור. והשאלה, מה נקודת החיבור? למה היה כל כך חשוב לטור שפרשת מצורע תהיה לפני פסח? אז בואו נפתח בדברי אבן עזרא בפרשת השבוע, שמצא מכנה משותף בין פרשת מצורע לבין חג הפסח. והמכנה המשותף שלו, כשכותב אבן עזרא ומעתיק אותו הרמב"ן מילה במילה, אומר אבן עזרא, פרק י' פסוק ד', והנה המצורע והבית המנוגה וטומאת המת קרובים, והנה גם הם כדמות פסח מצרים. אומר לנו אבן עזרא, תדע לך שהעניין הזה של מצורע וטהרת הבית של המצורע וטהרה מטומאת מת, הכוונה לאפר פרה אדומה, יש להם מכנה משותף עם פסח מצרים. מה המכנה המשותף? נקודת החיבור בפרשת השבוע, וציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות ואת ארז ושני תולעת ואזוב. כשבאים לטהר את המצורע, מה עושים? מביאים שתי ציפורים, את ארז ואזוב ושני תולעת. וציווה הכהן ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים, את הציפור החיה ייקח אותה ואת עץ הארז ואת שני התולעת ואת האזוב, וטבל אותם ואת הציפור החיה בדם הציפור השחוטה על המים החיים. ויזה על המטהר מן הצרעת שבע פעמים וטיהרו, ושילח את הציפור החיה על פני השדה. אומר אתר יום יונתן בן עוזיאל, אם תדבר לשון הרע, הצרעת תחזור. אם תדבר לשון הרע, גם הציפור תחזור. אותה ציפור ששחררת על פני השדה, תחזור אליך הביתה, תדפוק על החלון, תגיד, הלו, יעקב, תפסיק לדבר לשון הרע. אז הוא שולח את הציפור החיה, ואם הבן אדם ממשיך לדבר לשון הרע, אומר אתר יום יונתן בן עוזיאל, היא חוזרת בחזרה. מה מצאנו? איך מתארים את המצורע? לוקחים את ארז ואזוב ושני תולעת. האזוב, אומרים חז"ל, מגביע עצמו כארז, ישפיל עצמו כאזוב וכשני תולעת. כך כותב רש"י במקום. אותו דבר, מצאנו גם מכנה משותף לגבי הטהרה של הבית המצורע, הבית שהיה בו צרעת. מה עושים כאשר בבית יש צרעת? אומר את התורה, ולקח את צאת הארז, ואת האזוב ואת שני התולעת, ואת הציפור החיה, וטבל אותם בדר הציפור השחוטה ובמים החיים, ויזה אל הבית שבע פעמים. אומר המלבים, לאיפה מזים? מזים אל הבית להיכן? אומר המלבים, בדעת הנקמה לדמותו למה שנאמר בפסח מצרים, ששם היה נותן את הדם על המשקוף. כמו שאומר לנו הספר, אומר המלבים, כמו שבפסח מצרים לקחו אגודת אזוב ושמו בדם אשר בסף, שמו על המשקוף ועל שתי המזוזות, אומר המלבים אותו דבר, גם בעניין טהרת המצורע, מזים על אותו דבר, על אותו עיקרון, דוגמת פסח מצרים, כך הוא מביא שיטת הנקמה. מה היה בפסח? שם התורה מצווה, ולקחתם אגודת אזוב, אומר רש"י, זה שלושה כרכים, שלושה כלכים קרויים אגודה, ודבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות מן הדם אשר בסף. למדנו שיש כאן מכנה משותף. מה המכנה המשותף? אגודת אזוב, יש לך גם בטהרת מצורע, גם בטהרת בית מצורע, גם בפרה אדומה וגם בפסח מצרים. מצאת כאן מכנה משותף, שהמכנה המשותף הוא אגודת אזוב. מה יש באגודת אזוב? אומרים חז"ל, אדם שהקביע את עצמו ישפיל את עצמו כאזוב. האזוב, מה שנקרא, הוא הדבר הנמוך, ונועד לומר לאדם שישפיל את עצמו. אם אלה הדברים, היינו רוצים ברשותכם להיכנס לתוך הביור בסייעתא דשמיא. חז"ל הקדושים בגמרא במסכת ערכין, אותו דבר במדרשי חז"ל, במדרשי חז"ל אפילו יותר, מביאים חז"ל כמה וכמה דברים שעליהם מקבלים נגעים. הדבר המרכזי שעליו מקבלים נגעים, כידוע לכולם, זה עניין של לשון הרע. אומנם מופיע בחז"ל גם גזל וגם עריות, אבל הדבר המרכזי שעליו מדברים חז"ל, מדברים על לשון הרע. חז"ל בפרשת השבוע, זאת תהיה תורת המצורע, אומרים חז"ל, זאת תהיה תורת המצורע, תורת המוציא רע. זה העניין. העניין של הצרעת, זה העניין הזה, והסברנו כבר שהצרעת באה בצורה כזאת מדורגת, קודם כל בית, ואחרי זה בגד, ואחרי זה גוף, כותב הכלי יקר, לפי שהמספר לשון הרע חושף את השני, ולאדם, כותב הכלי יקר, ישנם שלושה כיסויים, הוא דבר ראשון מסתיר את עצמו בתוך ביתו, לאחר מכן הוא מכסה את עצמו בתוך גופו, ואחר מכן הוא מכסה את עצמו בתוך אורו.
והאדם הזה מוציא את החרפה של השני החוצה, הוא מגלה מה נעשה אצלו בבית, הוא מכסה את עצמו, הוא לא רוצה שידעו מה נעשה אצלו בבית, ואתה מוציא את זה החוצה, הסרת את הכיסוי של הבית שלך, את הבית שלו. אותו דבר, אם חשפת שיש לו איזה מום באור, אז חשפת מה שנקרא, הורדת ממנו את הבגדים, אז הבגדים שלך גם יקבלו צרת. אם אתה חושף את המום הפנימי שיש בו, אז מה שנקרא, הפשטת ממנו את האור, והגעת פנימה, אז הקדוש הוא יביא לך גם צרת על האור שלך. אומר הכלי יקר, ככל שאתה מסיר יותר כיסויים, ככה תקבל את העונש באותה מדרגה. למדנו שהדבר המרכזי שעליו מדברים חז"ל בענייני הצרת, מדברים על נושא של לשון הרע. זה הדבר המרכזי. אומר לנו אני בן עזרא, יש מכנה המשותף בין כולם, ואם ככה פרשת מצורע שחלה לפני פסח, המכנה המשותף שלה זה ענייני הדיבור, ענייני הצרת, זה הדבר המשותף. אם אלה הדברים, בעזרת השם בוא נפתח לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא, דבר דבור על אופניו, עם כמה וכמה חידושים נפלאים. כידוע לכולם, בפרשת כי תצא, מצווה אותנו התורה, ואנחנו עושים את זה מדי יום ביומו בסייעתא דשמיא, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. התורה מדגישה שהיציאה הזאת של עם ישראל ממצרים הביאה לכך שמרים הנביאה נענשה בצרעת. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. למה התורה מדגישה שהדבר הזה היה בדרך בצאתכם ממצרים? התורה יכלה לומר, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. מי שרוצה פרטים, יפתח פסוק בפרשת בעלותך, שם מרים הנביאה דיברה, ותראה מה כתוב, והכל בסדר גמור. למה התורה מדגישה, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים? אומרים המפרשים, זה בא לומר לנו שעם ישראל יצא ממצרים, נקי וזך בעניינים של לשון הרע. אומרים חז"ל, בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא היה בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. אז עם ישראל יצא נקי. אז הלשון הרע הראשון שנאמרה היה על ידי מרים הנביאה. מרים הנביאה דיברה והוציאה דיבה, והוציאה דיברה, בעקבותה כבר המרגלים כבר דיברו, המרגלים כבר הוציאו דיבה על ארץ ישראל. פירוש הדבר שהתורה מדגישה, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים, עיקר התביעה יצאנו מגלות של לשון הרע. אז איך חוזרים בחזרה לדבר לשון הרע? זה עיקר התביעה. כולנו מכירים פסוקים בתחילת פרשת שמות, בשעה שמשה רבינו רואים את דתן ואווירה מתגוששים ביניהם, וזה היה כשמשה רבינו היה בן 20 על פי שיטה אחת, או בן 40 כשיטה הכי מבוגרת שמשה רבינו היה, הוא רואה את דתן ואווירה מתגוששים ביניהם. משה רבינו פונה ואומר לניצים, אומר לרשע, למה תקר איך? מה הוא אומר לו? מי שמחה לשר ושופט עלינו? על אורגני אתה אומר כשרקת את המצרי? מה אתה רב איתי? אתה רוצה להרוג אותי כשרקת את המצרי בדיבור? אומרת התורה, ויירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. אומר רש"י במקום, ויירא משה, מה פירוש דבר? דאג על שראה בישראל רשעים דלתורים, מלשינים, אמר מעתה, אינם רואים להיגאל. מה זה הדבר הזה? הם הולכים מיד להלשין אותי לפרעה, שהרגתי את המצרי, הרי הגנתי על דתן, הוא היה הורג אותו. והוא הולך עכשיו להלשין אותי לפרעה. אמר משה, אכן נודע הדבר, אומר רש"י ומדרשו, נודע לי הדבר שהייתי תמע עליו. מה חטאו ישראל מכל 70 אומות להיות נרדים בעבודת פרך? אבל אני רואה שהם ראויים לכך, אני רואה שזה מגיע להם. איפה אתה רואה שמשה רבינו שאל שעם ישראל חטאו יותר מכל 70 אומות? מאיפה אמר לך? אומרים הפרשים, במילה אכן, אכן יש לך א' שזה ישראל, עם אחד בארץ, וכן ביחד זה 70. אכן, הודע הדבר, האחד מתוך 70 סובל יותר מכולם, למה? כי יש בהם דלתורין, הוא מספר לשון הרע. אז זה מה שאמר משה רבינו, אני מבין עכשיו למה עם ישראל סובל יותר מכל עמה ולשון. אומר שם שפתי חכמים במקום, אני אקריא לכם אותו ככתבו וכלשונו. שואל שפתי חכמים, ואף על פי מה אתה אומר לי שהכל יהיה בגלל מה? שמשה רבינו אומר עכשיו, אני מבין למה הם סובלים, למה? כי יש ביניהם לשון הרע, שולפתי זה חכמים, ואף על פי שכבר נגזר על זרעו של אברהם אבינו, ועבדו ואינו אותם 400 שנה, בברית בין הבתרים נאמר לאברהם אבינו במאה, ידוע תדע כי גרי זרעך בארץ לא להם, ועבדו ואינו אותם 400 שנה, וזה היה עוד לפני שעם ישראל היה במצרים. אז מה אומר משה רבינו? עכשיו אני יודע למה הם סובלים יותר רקמה ולשון, זה לא קשור לזה, אתה רואה שזה כבר היה עוד קודם. אומר לנו, שפתי חכמים מכל מקום, היה קשה למשה, שהרי אמרה תורה,
לא יומתו אבות על בנים, וכאן יומתו על אבותם. איך יכול להיות שאברהם אבינו חטא במה שהוא אמר, במה ידע כי ירשנה, ועם ישראל סובלים במצרים, ונתיישב לו. כשראה שהיה בהם דלתורין, אמר, אם ככה ראויים הם לבכות חוד אבות עליהם. עכשיו אני מבין מה שנאמר, פוקד אבות, אבון אבות על בנים, כשאוחזים מעשי אבות בידיהם, אם מחזיקים את מעשי אבות בידיהם, אז מגיע להם העונש הזה. אומר הצדה לדרך, רצה לומר, כי גם אברהם אבינו חטא, במה שאמר, במה ידע כי ירשנה, כדאית בנדרים, דף למד בית, והיינו זה כאמר, כשאוחזים מעשי אבות בידיהם, כך כותב לנו השפתי חכמים, עם תירוש נוסף של הספר צדה לדרך. רבותיי, למדנו מכאן, שגלות מצרים הייתה לשון הרע, מראש רבינו, עכשיו אני יודע למה הם סובלים יותר מכל אומה ולשון. אומר הזוהר הקדוש פרשת וערה, על הפסוק הזה שאמר משה רבינו, הם בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעיני פרעה ואני ערל שפתיים. כותב הזוהר הקדוש, הגלות הזאת שנקראת גלות מצרים, היא גלות ששייכת לשפתיים, היא גלות ששייכת למילים, ולכן הוא קורא לזה רזה, זה הגלות הזאת, הסוד של הגלות הזאת, זה הגלות שמדברת על מה? על ינים שקשורים ללשון. בא השפת אמת, פסח, שנת תפרי שלמת בית, ואומר השפת אמת, הוא אומר כך, הבא להגדה של פסח, פותח ואומר, צאו למד, מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב? שפרעה לא גזר אלא לסחרים, ולבן ביקש לעקור את הכל, שנאמר, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, וירא שם במתי מעט, ואי שם לגוי גדול עצום ורב. אומר בעל הגדה, וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. מה זה וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור? אומר השפת אמת, ויש לבאר, על פי מה שכתב הזוהר הקדוש פרשת וערה, שהדיבור היה בגלות מצרים, ונמצא כי ירידת ישראל למצרים, והגאולה, הכל היה תיקון הדיבור, וזהו אנוס על פי הדיבור. כך כותב השפת אמת, במאמרי הפסח שלו. אבל כל אחד שואל את עצמו, נפלא, ירדנו לגלות למצרים בגלל חטא לשון, אבל למה למצרים? היה אפשר לרדת למה? לסוריה, ללבנון, לקנדה, שוויץ, לא חסר מקומות טובים איפה להיות. למה צריך ללכת דווקא למצרים? התשובה לכך, שאם מדברים על חטא הלשון, או בגלל שנאמר בתורה שאברהם אבינו אמר, במה ידע כי ירשנה, אבל כולנו יודעים שהירידה למצרים התחילה בגלל מכירת יוסף, היות ומכרו את יוסף למצרים, התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים, משם, ממכירת יוסף. אם מדברים על מכירת יוסף, כולנו יודעים שהעניין של הירידה למצרים, מאיפה הוא התחיל? מויווה יוסף את דיבתם רע אל אביהם. יוסף הצדיק דיבר לשון הרע על האחים שלו, כמו שרשי הקדוש כותב, שעל כל מה שאמר על האחים שלו היה נכון, אבל היות והוא דיבר עליהם לשון הרע, הוא קיבל עונש במידה כנגד מידה. מה הוא אמר? שהם קוראים לבני השפחות עבדים, ורואים בבנות הארץ, ואוכלים עבר מן החי, אומר רשי, בשלושתם לקה. א' כל, הוא עצמו נמכר לעבד, לעבד נמכר יוסף. חוץ מזה, בא אשת פוטיפר וניסתה להחטיא אותו, אז זה מה שהוא אמר שרואים בבנות הארץ, ומה שאמר שאוכלים עבר מן החי, הראו לו שגם כדי להסביל את הכותונת בדם, הם לא הורידו לעגל רגל. מה הם עשו? מה הם עשו? שחטו שעיר עזים והתבילו בדם, להראות לו שהם לא אוכלים עבר מן החי. אם היה בנושא של עבר מן החי, היו חותכים רגל לעגל, לשעיר, והיו לוקחים את הדם משם. למה צריכים לשחוט? זה למצחה שגם כדי להדביל את הכותונת בדם, השתמשו בהכנסת, בשחיטת שעיר עזים. אם ככה למדנו שהירידה למצרים התחילה בגלל מה? בגלל מכירת יוסף, בגלל ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. ראיתי פעם אחד המפרשים שאומר שחודש אדר כידוע לכולם מכוון כנגד יוסף, לכן המזל שלו הוא דגים, דיברנו על זה פעם. דגים למה? כיוון שיוסף התברך על ידי אבא שלו והתגו לרוב בקרב הארץ, ולכן המזל שלו דגים, יש שם שתי דגים. בכל המזלות יש אחד, יש תלה ושור, כאן יש שתי דגים. למה? כי יודע המזל הזה הוא כנגד יוסף, ויוסף אומר חזל לא שולטת בו עין הרע, ענה מזרעה. די יוסף קעתינה, ואז דגים לא שולט את העין הרע. למה? כמחוסים מעיני בני אדם, גם יוסף ככה. ולמה יש דגים אחד ולא, שתיים ולא אחד? כיוון שיוסף התברך שמנשה ואפרים נכנסים למניין השבטים. אז פעמים שיש אדר אחד זה כנגד יוסף, ואם שניים זה כנגד מנשה ואפרים. ראיתי פעם שיות ואדר הוא מכוון כנגד יוסף, לכן השם שלו אדר. מה זה אדר השתבות? ויווה יוסף את
דיבתם רעה, ראשי תיבות אדר. והגמרא במסכת מגילה אומרת, לד דידע לישנא בישא כאמן הרשע, שכל מה שהאמן עשה ואמר על עם ישראל, ישנו עם מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, זה הלישנא בישא שאמר אמן על ישראל. יוצא שהלישנא בישא הזה שאמן אמר, הוא יונק מחודש אדר, שנאמר ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. כך אומרים המפרשים. יוצא רבותיי, שהראשון שהוריד ירד למצרים, היה יוסף הצדיק, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. בא הארי הקדוש, ומסביר למה ירדו למצרים בדווקא. הוא אומר הארי, כיוון שהמלך שמלך במצרים קראו לו פרעו, ויות וקראו לו פרעו, בסוריה יש אסד, ופה יש את, איך קוראים לו פה? בירדן יש מישהו אחר, איך קוראים לו? חוסן. ויש שם, יש אבדאללה, ושם נסראללה, פה טרללללה. היחידי שיש לך, שהוא אחראי, זה פרעו. זה השם הזה פרעו. מה זה פרעו? אומר הארי הקדוש, פרעו זה חיבור של שתי מילים. פרה. כך אומר הארי הקדוש. אז ירדנו לפרה, כי הפה שלנו היה מקולקל, הפה שלנו היה לא בסדר. ויות והפה שלנו היה לא בסדר, ירדנו לגלות אצל פרה. אומר הארי הקדוש, אבל כשיצאנו ממצרים, יצאנו עם פה מתוקן, אז איך קוראים לחג הזה? פסח, עכשיו הפה שלנו נקי, ויכול לדבר דברי תורה, יכול לדבר דברים טובים. אם ככה אומרים המפרשים, עכשיו תבין טוב מאוד למה ירדנו למצרים. כתוב בחז"ל, רחמון אליסן, שפרעו היה רוחץ בדם של ילדים, השם ירחם, היה שוחט 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים בערב, ורוחץ בדם שלהם, 300 ילדים ביום, השם ירחם. 300 ילדים ביום היה שוחט כדי לרחוץ, למה? היות והוא היה מצורע, אמרו לה המומחים שלו, לרפואה אתה צריך לטבול בדם טרי של תינוקות, אז הוא טבל בהם בדם הזה. יוצא שפרוי נקרא בשם מצורע, זה השם שלו, ולמען זה הוא רחץ במה? רחץ בדם של ילדים. אז לאיפה ירדנו? ירדנו לגלות אצל מצורע, פרו נקרא בשם מצורע. למה ירדנו אצל מצורע? היות ועם ישראל היה לקוי בלשון שלו, אם עם ישראל לקוי בלשונו, אז יורדים לגלות אצל מצורע. אומר הפרי מגדים, סימן תף ריש פי היי, אומר הפרי מגדים, הכוח של עם ישראל לעמוד במצרים, אומרים חז"ל, שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא במזטורין, אומר ספרי לשון הרע. הוא מביא הפרי מגדים וכתב בעל הטורים, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, ואלה שמות בני ישראל הבאים ראשי תיבות שוויה. שמות בני ישראל הבאים ראשי תיבות שוויה. לומר לך, ואלה שמות, בגלל שהם היו בגלות הזו ולא שינו את השם שלהם, למרות שהיו בשבי, בזכות זה נגלו ישראל ממצרים שלא שינו שמם. אומר שם הפרי מגדים, וכתוב את המילה ואלה, מה זה הראשי תיבות של ואלה? ואלה ראשי תיבות אבק לשון הרע. ירדו למצרים בשל אבק לשון הרע. אותו דבר מופיע במפרשים גם בגבי חומש דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, אלה הדברים באבון של אבק לשון הרע, שדיברו בדיבורים, בגלל זה ירדו עם ישראל, בגלל זה גם נחרב הבית. יוצא שמה? שהגלות של מצרים, ממה התחילה? מהדיבורים, מלשון הרע, מזה זה התחיל. ויבא יוסף ודיבתם רע אל אביהם, ירדו למצרים, ורחמנא ליצלן היו שם, במשך 80 שנה ועבודה פרך, כאשר עם ישראל יצא ממצרים, מתוקן מחטאי הלשון. איפה מצאנו שמתוקן? כמו שכתוב בחז"ל הקדושים, שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא היו בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. אם אלה הדברים, בעזרת השם, בוא ונראה דבר מעניין מאוד, שכותב הכלי יקר בפרשת שמות, כותב הכלי יקר, שמשה רבינו נגלה אליו הקדוש ברוך הוא בסנה, הוא אמר לו, ואם לא יאמינו לי, ואמרו, לא נראה אליך השם, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הווה ידך בחקיך, תכניס את היד, דבר ראשון אומר, מה זה בידיך? אומר מטה, ואחרי שהוא אומר אלו את המטה, אומר זרוק את המטה והוא נהפך לנחש. מה הדבר השני שהוא אמר לו? הווה ידך בחקיך, ונידו מצורעת כשלג. ומה הדבר השלישי? תיקח מים, תשפוך אותם, יהפך לדם. שואל הכלי יקר, מה זה? מה זה? מה האותות האלה? הקדוש ברוך הוא יכל להגיד לו, במקום זה אני יודע מה, תעשה ככה ויהיה עוד שמש, תעשה ככה יהיה עוד ירח. למה דווקא הוא בחר את האותות האלה? אומר הכלי יקר, לבאר ג' האותות שציווה השם למשה, לקחת את המטה ולקחת חוץ מזה להכניס ידו ולהפוך למצורעת, ולשפוך מים ולהפכו לדם, כי האות הראשון מורה על ישראל,
שהיו מתחילתם בימי האבות בקומתם ובשררתם, ומטה זה עומד זקוף ומורה על שרה. אחד עומד זקוף, ישר, יש לו מקל שהוא ניצב עליו. ואחר כך בחטאם נעשו בני ישראל כנחש, כמו שהנחש בתחילתו, מה היה הלך בקומה זקופה, ועל ידי שסיפר לשון הרע בבורו, הושפל מלוא קומתו ארצה. כך ישראל היו בתחילה בקומה זקופה, ועל ידי שאחזו במעשה הנחש, והיו בהם דלתורין, מביאי דיבה, על כן נענשו כאפר, כמו שנאמר, אם חמת זוחלי אפר, וכאשר שרה הסיבה, אשר גרמה להם שפלותם, יחזרו למעלתם. הקדוש ברוך הוא אומר, עם ישראל דבר לשון הרע, כמו שהנחש עמד זקוף, הורדתי לו את הרגליים, הוא הושפל עד הרצפה, ככה עם ישראל היו בדרגה גבוהה מאוד, דיברו לשון הרע, הושפלו עד הרצפה. כותב הכלי יקר, שהסיבה שירדו למצרים, הכל בגלל חטאי הלשון, או באבון שאמר אברהם אבינו, ידוע תדע במה עדה כי ירשנה, או באבון שהביא יוסף את דיבתם רע, ועל ידי זה נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים, ועבור שהיה בהם דלתורין, כמו שנאמר, אכן דודה הדבר. אחרי שמשה רבינו ראה שמה שהיה בהם דלתורין, כעבור 60 שנה מאז שמשה רבינו ברח במצרים, או 40 שנה אחרי שמשה רבינו ברח למצרים, הקדוש ברוך הוא פוגש את משה רבינו בסנה, משה רבינו עזב את מצרים, מה הוא ידע? שעם ישראל מדבר לשון הרע, לכן הוא ברח, אכן נודע הדבר, ולכן הוא ברח בגלל הלשון הרע שאמרו עליו, שהוא הרג את המצרי. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא ברגע שמשה רבינו אמר, והם לא יאמינו לי. מה אמר הקדוש ברוך הוא? זרוק את המטה, נהיה נחש. מה רצה לומר לו? אמר לו, תראה, אתה רואה, עכשיו אין יותר סיבה של לשון הרע. אתה אמרת להם ככה, אבי ידך בחקיך, והנה מסורת כשלג. למה? כי דיברת להם לשון הרע. אומר הכלי יקר, ואמרו חזל שנצטרע משה, משה קיבל צרעת, למה? על שסיפר לשון הרע על ישראל ואמר, והם לא יאמינו לי. וזה מופת שאין עוד בישראל. בעלי מחלוקת ולשון הרע, מה הוא רצה להגיד לו? שעם ישראל נקי מבעלי מחלוקת ולשון הרע. שלא היה בהם מספרי לשון הרע ובעלי מחלוקת, לא היה משה נענש בצרעת, אומר הכלי יקר. למה? שהרי אמרו חזל בירושלמי, שמותר לדבר לשון הרע על בעלי מחלוקת. ואם היה ביניהם עדיין נלשינים ודלתורים, הרי משה רבינו בסנה נמצא שנה אחת לפני יציאת מצרים. אומר הכלי יקר, אם היה בהם דלתורים ומספרי לשון הרע, משה רבינו לא לוקה בצרעת. סימן שמה? סימן שאם משה רבינו קיבל צרעת, זה סימן שעם ישראל כבר נקי מלשון הרע, נקי מרחילות, נקי ממחלוקת. לכן משה רבינו קיבל את הצרעת, ולכן המטה נהפך לנחש. אלה הדברים שכותב הכלי יקר. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעסוק בשורה אחת מהגדה של פסח, בעזרת השם יתברך, לנסות לבאר אותה על פי הדברים האלה. בהגדה של פסח, בעל ההגדה לקח את מצוות הביקורים בפרשת כי תבוא, ושנים עברו ביארנו שהעיסוק שלנו בהגדה של פסח פרשת כי תבוא, כי הלילה הזה לילה סדר, הוא לילה שאנחנו עוסקים באמירת תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה הלילה. על אחת כמה כפולה ומכופלת המקום עלינו, שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים, ועשה באלוהים, והיא לא עשה דיינו, ואתה אומר כל הלילה תודה רבה על כל פרט ופרט ופרט, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. וצריך לדעת שהלילה הזה הוא לילה מסוגל להחדיר אמונה בכל לב יהודי. מזמינים לשולחן גם את הבן הרשע. מה אתה מזמין אותו? שישאל מה העבודה הזאת לכם? הוא ישאל מה שהוא רוצה, ואתה תגיד מה שאתה רוצה. אומרים חזל, בלילה הזה, אתה יכול לדבר אמונה, והקדוש ברוך הוא מבטיח לנו. אם נדבר אמונה, נשריש בילדים אמונה. עוד פעם ועוד פעם, עוד פעם מדן מכת דם ומכת ספרדיה, בהתלהבות, על אחת כמה כפולה מחופש המקום עלינו, שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים, ועשה באלוהים, אתה מדבר בסיאלת. גם הבן האטום, יש לך אחד אטום רשע, נכנס. לא בכדי מזמינים אותו לליל הסדר, בוא, הלו, הבן הרשע. מזמינים את הבן הרשע בשביל מה? לומר לנו, אדוני, תדע לך שגם הבן הרשע יכול לבוא בליל הסדר. יש לו מקום, מה המקום שלו? נדבר אמונה ונכניס בו. רבותיי, לפני מה נשתנה? כתוב, וכאן הבן שואל. מה זה כאן הבן שואל? בטח הבן שואל, ואם אין לו בן, אז אישה שואלת. אם אין לו אישה, אז הוא שואל עצמו. מה זה כאן הבן שואל? כתוב בספרים הקדושים, שזה הזמן לפני מה נשתנה, לפני שאתה פותח סיפור יציאת מצרים.
כאן הבן שואל, תבקש מהקדוש ברוך הוא שאבא שלך, איזה משאלה שאתה רוצה. וכאן הבן שואל, כאן אתה נמצא עכשיו, אתה ואבא שלך. נמצאים כל מלאכי השרת נמצאים שם. קדוש ברוך הוא שולח את כל המלאכים, צאו ושימו מה עם ישראל מספר בשבחי. ולכן אומר לנו, כאן הבן שואל, כאן תבקש משאלה. מה משאלה? כל אחד מה שיש לו. אפשר להתרקד במשאלה אחת. ריבונו של עולם, תביא משיח צדקנו. זאת המשאלה. אדם לא נמצא בדרגה הזאת, יכול לבקש ריבונו של עולם, שהבנים שלי כולם יהיו יראי שמיים, עובדי השם, שיהיו חיילים נאמנים להשם ולתורתו. זה הבקשה בלילה הזה. יושבים עם הילדים שם, אתה מסתכל למשפחה, מריבונו של עולם, אני רוצה שהילדים שלי כולם יהיו אוהבי תורה, לומדי תורה, עמלי תורה, כל רצונם בתורה, זה מה שיש לנו בקש בלילה הזה. עם ריבונו של עולם, אם נעמוד עוד שנה בגלות, אבל ריבונו של עולם, שלא ייפלו לנו הילדים מהרשת, רחמנא ליצלן, שלא יהיה לנו בן רשע בליל הסדר, מזמינים אותו, אבל שכולנו נהיה חכמים, כולנו נהיה נבונים, כולנו עובדי השם, זה מה שאנחנו מבקשים בלילה הזה. פותחים את הלילה הזה באמירה. אומרים חז"ל, תיקח את פרשת כי תבוא, פרשת אמירה תודה רבה על ביקורים, ואומרים חז"ל, ארמי עובד אבי וירד מצרימה. ארמי עובד ירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. מה זה אנוס על פי הדיבור? איזה דיבור? על מה ירדנו? מה מונח כאן? הבאנו מקודם, אומר השפת אמת, אנוס על פי הדיבור, מה הכוונה? לאותם דיבורים נוראים שאמרו יוסף, או שאמר אברהם אבינו, במה עדה כי ירשנה. אני רוצה לומר לכם דבר נפלא, והדבר הנפלא שאני אומר לכם מופיע בספר פרפראות לחוכמה, דבר נפלא ביותר, אבל אני אקדים לו הקדמה בסייעתא דשמיא. צאו למד, מה ביקש לבן הארמי לעשות? מה רצה? ארמי עובד אבי וירד מצרימה. מי זה ארמי עובד אבי? רש"י כותב, אתה יודע מי זה ארמי עובד אבי? ארמי עובד אבי, מי הכוונה? כוונה ללבן. לבן הארמי. עובד אבי רצה לעבד את עם ישראל. אז מה וירד מצרימה? מה הקשר בין ארמי עובד אבי לבין וירד מצרימה? משמע שבגלל לבן ירדו למצרים. והשאלה, איפה ארמי עובד אבי, ואיפה ירדנו למצרים? אז אני דבר ראשון רוצה לומר, איפה ארמי עובד אבי, לפני ירד מצרימה. אומר הקדוש הסלוי בפרשת חיי סורו, אומר הקדוש הסלוי, כתוב בחז"ל, בשעה שהגיע אליעזר במצוות אברהם אבינו, לביתו של לבן, הוא אומר, לך תבקשה, תיקח אישה לבני, בבקשה, תלך אל משפחתי, ותלך בבקשה, למשפחה שלי, לא רוצה לקחת אישה לבני מהכנענים, ואני מבקש לך בקשה, תלך אל ארצי מולדתי ותביא אישה לבני. יפה מאוד. הוא יוצא לדרך, לוקח 10 גמלים, ועושה, מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה. מה הבקשה שהוא מבקש? ריבונו של עולם, אני אבוא אל העין, ואני אראה, והיה נערה אשר אומר אליה תינא קדך ואשתה, ותאמר אליה אשתה וגם גמליך, שיהיה אשר אשר הוכחת. באמת הגיעה רבקה, מיד אמרה לו שתה וגם גמליך אשקה, ונתנה לו את, נתן לה את התכשיטים, והכל בסדר גמור. יפה מאוד. מיד רצה רבקה הביתה, ומספרת בבית שהגיע העבד של אברהם, וכולם רצים לקראתו, והכל בסדר גמור, הוא מוזמן אליהם הביתה, להתחיל לנהל מערכה, לנהל לגבי השידוך, מסע ומתן. כתוב שם בפסוק, שכשאשר אליעזר מדבר עם בתואל ועם לבן, אומרת התורה בפסוק נון, ויען לבן ובתואל ויאמרו מהשם יצא הדבר. אומר כאן רש"י, רשע היה לבן. הלבן הזה היה רשע. למה רשע? וקפץ להשיב לפני אביו. מה זה ויען לבן ובתואל? יש לך אבא, יש לך אבא בתואל, למה אתה עונה לפניו? אומר רש"י, דבר ראשון, מזה שהתורה מציינת שהבן ענה תשובה לפני האבא, מלמד אותך שהוא רשע. רשע? גוי לא מצווה על כיבוד אביהם. אומר רש"י, רשע! אבא שלך מדבר! השכל האנושי אומר. אבא מדבר, לא עונים. אצל גוי מדברת התורה. ממשיכה התורה ואומרת, בפסוק נ"ה, ויאמר אחיה ואימה, תשב הנערה איתנו ימים או עשור, אחר תלך. מעכשיו אחיה ואימה, מי זה אח שלה? לבן. איפה בתואל? אומר רש"י, ובתואל היכן היה? היה רוצה לעכב, ובא מלאך והם איתו. הוא רצה לעכב את השידוך. מה רצה לעכב את השידוך? מה רצה לעשות? כותב כאן, אני מקריא לכם, שפתי חכמים.
היה נותן סם המוות בקערה באכילה. הלך הבתואל הזה ביחד עם לבן, ושמו בתוך צלחת רעל, שמעו איזה אנשים מוכשרים, שמו רעל בתוך הצלחת כדי להריל את אליעזר. מה הם רצו להרוויח בזה שירילו את אליעזר? והם יערו עליו לאכול, אמרו לו, בוא תאכל משהו, חזרת מהדרך, בוא תאכל. דבר ראשון, יש לו 10 גמלים טעונים בכל טוב ארץ ישראל. הם ראו מה שנקרא, הוא נתן לה בקטנה, מיד אחרי הישיבה, נזמים על האב, צמידים על הידיים, כבר נתן שם איזה 150-200 אלף דולר. נו, מי יודע מה יש לו שם על הסוסים, על הגמלים, ברוך השם. אומר לו, בוא תביא קצת רעל עכברים, שים לו בתוך המרק, ניתן לו מה שנקרא, ניתן לו אייס קפה. אייס קפה עם רעס עכברים. יופי, ברוך השם, יהיה אייס קפה. טוב, אמרו לו, תאכל מהר. כדי שלא ירגיש בטבר, אומר השבטי חכמים, הוא כתיב כאן ויושם לפניו לאכול, הוא כתיב אצל יוסף ויושם בארון, אצל יוסף כתוב ויושם בארון, מה כאן שרצו להמיתו ולתנו בארון? רצו אליעזר, רצו איך קוראים להם, לבן ובתואל, לשים את אליעזר בארון ולשלוח אותו חזרה לאברהם אבינו, והוא הרגיש בדבר ואמר, לא אוכל, עד אם דיברתי דבריי. אבל השם, קודם כל, תנו לדבר, אחרי זה נוכל. לא, נפלא ביותר. מכאן לומדים, רבותינו, שאתה בא לפגישה ראשונה, דבר ראשון לא אוכלים. דבר פגישה ראשונה, לא אוכלים, שמים על השולחן כוסות, אבל אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראות אותם מלבד. לא אוכלים על ההתחלה, ביקור ראשון, לא אוכלים. טוב, נפלא ביותר. אומר כאן השבטי חכמים, ובתוך כך, עוד הם מדברים, הגיע מלאך וסיבב את הצלחת. אצל אליעזר הוא שם את הצלחת של בתואל, ואת הצלחת של בתואל הוא העביר ל... אצל אליעזר העביר לבתואל, יפה מאוד. ואז מה? התחיל בתואל לאכול, והוא שם בארון. יופי. עד כאן הדברים שמביא כאן השבטי חכמים, דברים במדרש. יוצא שמה? שהם רצו להרוס את אליעזר. שואל הספר, דושס לוי, בפרשס חייסורו, מה הוא רצה להרוויח? אני חשבתי כפשוטו, הוא רצה להרוויח 10 גמלים עם כסף. אומר הקדושת לוי, לא, מה פתאום? הם רצו להרוויח, להשמיד את עם ישראל. איך ישמידו את עם ישראל? יהרגו את אליעזר, איך משמידים את עם ישראל? ארמי עובד אבי, ביקש לבן לעקור את הכל. איך הוא רצה לעקור את הכל? אומר את הגמרא במסכת נזיר. אומר את הגמרא במסכת נזרים, במסכת גיטין. אומר את הגמרא, אדם ששולח שליח לקדש אישה, הוא נותן לשליח, הוא מבקשה תקדש לאישה. הוא מת השליח בדרך. השליח מת. אסור המשלח בכל אנשים. אסור לו להתחתן עם אף אישה. למה? שמה קידש השליח קרובתו. אתה הולך לשגר אותה, אולי הוא קידש את אחות שלה. אם הוא קידש את אחות שלה, אתה לוקח את אחותו, אסור לקחת את אחות. שני אחרת אסור. אולי הוא קידש את אמא שלה, תוכל לקחת את הבעל. אסור בהכל. אומר רק ספר קדושת לוי, הם רצו שאליעזר ימות, הוא לא ידע יצחק אם הוא קידש אותה או לא, ואז מה? הוא לא יוכל להתחתן כל ימיו. אלא אם כן הוא לוקח גויה, גיורת. גיורת שהתגייר הוא יכול לקחת. זה מה שהוא רצה. הוא רצה לאבד את עם ישראל. ארמי עובד אבי ביקש לבן לעקור את הכל. למה לעקור את הכל? אני אשים רעל אצל אליעזר. אז השליח ימות. אם השליח ימות, אין יותר עם ישראל. זה היה התוכנית של אדון לובון, הסבא קדישה שלנו. רק שנדע את התוכניות שלו. יפה מאוד. עד כאן הקדמה. רבותיי, בוא נלך לפירוש נוסף, מה מונח כאן. אומרים המפרשים, כותב הספר פרפראות לחוכמה. לא זה הבעיה. אומרת התורה, אומרת התורה בפרשס כי טוב, היא אומרת התורה, ארמי עובד אבי וירד מצרימה. מה זה ארמי עובד אבי וירד מצרימה? מה קשור ארמי עובד אבי? מה זה קשור למצרים? אומר הספר פרפראות לחוכמה, אתה יודע למה? כיוון שלבן שיקר את יעקב אבינו. יעקב אבינו הגיע בלי כלום לבחרן. למה? בא אליפז לקח לו את הכל. כשהוא הגיע לשם ורואה את רחל, פרשת וייצא, מה הוא עושה? פורץ בבכי. למה הוא בכה? אומר ששתי סיבות. סיבה אחת שמה? הוא בא בלי מתנות. סיבה אחת, תראו לו שלא תיקבר לידו. מה אתה בוכה? אמר אליעזר, עבד אבי אבא, הגיע לחרן עם 10 גמלים, אין לי כלום מה לתת תקלה. אין לי כלום. מה היה קורה אם כן היה לו? לא היה מצליח לבן לשקר אותו.
הוא היה מגיע עם הכסף, אומר ללבן, מי זה פה רחל? אומר, אני, בבקשה, תן לי אותה, הנה עסקית עם הכסף, תן, אני הולך הביתה. היות והוא בא בלי כלום, אהב אותך 7 שנים. נשאר לעבוד שמה, שיקר אותו, והכניס לו לחופה את מי? את לאה. אומר הספר פרפראות לחוכמה, זה מה שכתוב, הירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור, בגלל לבן ירדנו למצרים, למה? כי אם יעקב אבינו היה מתחתן עם רחל, היה נולד, הילד הראשון היה נולד, יוסף. ואכן עכשיו מה? הוא התחתן עם לאה. אז הילד הבכור מי היה? ראובן. ויעקב אבינו חשב שהבכור יהיה יוסף הצדיק. למי קרא יעקב אבינו אשתי? הוא לא קרא אשתי לרחל, ללאה. למי הוא קרא? אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי. אומר הרמב"ן, מי זאת אשתי? אשתי זה רחל. בשבילה ירדתי לחרן. הכניסו לי את לאה, אבל לא התחתנתי בשביל רחל. אומר הספר פרפראות לחוכמה, אם לבן לא היה משקר אותו, היה נכנס את החופה רחל, והבן הבכור היה יוסף, ואז אף אחד לא היה מקנה בו, כי הוא הבכור. כל הסיבה שכינו בו בגלל מה? כי לחופה נכנסה לאה, וילדה את ראובן, מזה התפתחה שנאת רחים. שנו אותו, כינו בו, לכו לבוא לשלום, ירדנו למצרים. אומר לנו בעל ההגדה, הרמי עובד אביו הירד מצרימה. אתה יודע למה? כי הרמי הזה, שקוראים לו לבן הארמי, הכניס לחופה את לאה במקום את רחל. לכן ירדו למצרים. עד כאן, יש לנו כאן פירוש אחד בסייעתא דשמיא. רבותיי, בואו נלך לפירוש נוסף. הפירוש הנוסף שאנחנו רוצים לבאר אותו, מופיע בספר לב אריה. הוא מביא בשם הספר, בשם רבי שאול, מורו ורבו רבי שאול, על הפסוק ארמי עובד אבי. וכך הוא כותב. איתה בגל ירזיה. ספר קבלה, בשביל שהביא יעקב אבינו לשון תרגום בתורה, לכן קראו יגר סעדותה בתורה, ויעקב קרא לו גלד. ובשביל כך ירדו ישראל לגלות המצרים. אתה יודע למה ירדו למצרים? כיוון שיעקב הכניס בתורה הקדושה 2 מילים בארמית. איזה מילים? יגר סעדותה. יגר סעדותה פרשת ויצא, לבן רודף אחריו, ואז הוא מקים גלד, יעקב קורא לו גלעד, ולבן קורא לו מה? יגר סעדותה. 2 מילים יחידות בתורה, יגר סעדותה בארמית. אומר הספר לב אריה, וזהו שאמר הכתוב בפרשת וישב, כשהאחים מוכרים את יוסף למצרים, תראו מה כתוב, וישאו את עיניהם, ויראו והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד. למה מגלעד? אתם יודעים איפה יש גלעד בתורה הראשונה? איפה יש? פרשת ויצא, גלעד. הם באים משם, מהגלד הם באים, ועונך הישמעאלים באה מגלעד, וגמליהם נוסעים, נוחות, צרי ולות, הולכים להוריד מצרימה. מה הם רואים? הם רואים שהוא בא מגלעד. יעקב לקח ולקח והקים אבנים, וקרא לזה גלד, ולבן קרא לו יגר סעדותה, וזה נכנס לתורה. לכן הוכרח יוסף לרדת למצרים. כך כותב הספר גל ירזיה. מוסיף רבי שאול, בשם אביו, שלכן דייק הפסוק לומר, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה רצה לומר, בשביל שהביא אבי האומה לשון ארמית בתורה, התורה כולה כולה לשון הקודש, נכנסו שם 2 מילים בארמית, לכן מה? הוא צריכו לרדת למצרים. אומר הספר לב אריה, זה מה שאמר בעל ההגדה, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. איזה דיבור? 2 מילים, שמה? יגר סעדותה, הוריד אותנו למצרים. עד כאן הדברים שכותב הספר לב אריה, למדנו שוב פעם, אנוס על פי הדיבור, על כל שאלה של דיבורים. יפה מאוד. מי זה? זה לבן. הוא לבן, הוא בלעם, כמו שכתוב. אותו גלעד כדוע לכולם, כשבלעם הלך לקלל את ישראל, נתפסה לו הרגל על גדר האבנים, אומר התרגום יונוס מנוזיאל, איזה גדר נדפקה לו? הוא לבן, הוא בלעם, הוא קושן רישתיים, אתה קראת ברית איתם על האבן הזאת, הוא קיבל מכה באותו רגל כי הוא בא, הלך לקלל את ישראל. לקדוש ברוך הוא, לחזל הקדושים, במדרש פרקי רב לזר, היה טענה על יעקב אבינו, למה הוא קרת ברית עם לבן? למה צריך לקרות איתו ברית? בשביל מה? אברהם אבינו קרת ברית עם אבימלך, צרות צורות שהיה לנו. יעקב קרת ברית עם לבן, עם ישראל היה מוגבל במלחמות, בכל אופן הוא קרת ברית, זה מה שנאמר, לכן ירדנו למצרים. עם אלה הדברים, כמובן אני לא הולך לעמוד על זה עכשיו, לבאר, זה נושא שכבר דיברנו עליו לפני 20 שנה, ומי שירצה יראה בפרשת נוח דיברנו, למה היום אנחנו מדברים בגמרא, תלמוד בבלי, הכל בארמית, נכון?
אם אתה רואה שהכנסו שתי מילים לתורה בארמית, ירדו לגלות מצרים, אז איך יכול להיות שכל התלמוד בבלי שלנו מדבר בארמית? כתוב בחז"ל שאדם הראשון ארמית סיפר, דברים שצריכים להבין אותם, אבל דיברנו על זה לפני 20 שנה, פרשת נויח, נעבור, נשאיר את זה למועד אחר. רבותיי, בא אבן עזרא, ואומר אבן עזרא, ארמי עובד דוד זה לא לבן. אומר רבן עובדיה ספורנו, ארמי עובד דוד זה לא לבן. אתה יודע מי זה? זה יעקב אבינו. יעקב אבינו נקרא בשם ארמי כי הוא היה שם בארם. הוא היה שם אצל לבן הארמי, שם הוא היה. ואז מה קרה? עובד אבי, הוא בא בלי כסף, הוא בא בלי רכוש, הוא בא בלי כלום. ואז מה? בלי כלום, אומר לנו רבן עובדיה ספורנו, והקרוב לי, שארמי הוא יעקב, כאילו אמר הכתוב, כאשר הייתי בארם, היה עובד, ואתם, כמפני שהיה אני בלא ממון. עובד אבי, בלי כסף. הוא הגיע בלי כלום, לכן תאב אותך 7 שנים, הכל בגלל זה, כי הוא בלבי ממון. אומר רבנו עובדיה ספורנו, ארמי עובד אבי, הנה אבי שהיה יעקב, היה זמן מה, ארמי עובד, שלא היה לו בית, הוא מושב, והיה מוכן להעמיד, הוא לא היה ראוי להעמיד, גוי לרשת את הארץ, לא היה כלום, הוא בא בלי כלום. ארמי זה יעקב, והנה עובד אבי. לא, אז מה הקשר לוירד מצרימה? איך מתחבר כאן וירד מצרימה? בגלל יעקב ירדו למצרימה? תאמר הרבי עובד אבי, לא היה לו כסף. אז אם אתה אומר כמו הפרפראות לחוכמה, כיוון שלא היה לו כסף, הוא עבד 7 שנים, ואז לבן שיקר אותו, והכניס את לאה. אני מבין, הם לא כותבים את הסיבה הזאת. הם כותבים מה? הרמי עובד אבי, וירד מצרימה. למה ירד למצרים? ירד למצרים בגלל סיבה שתכף אנחנו נראה. רבותיי, ברב שלמה קלוגר בספר יריות שלמה, מופיע גם בביורו, בתוך סידור, על הגדה של פסח, והוא אומר דבר נפלא. דבר ראשון הוא רוצה לשאול, וירד מצרים האנוס על פי הדיבור. דיבור של מה? דיבור של מה? איזה דיבור? על מה אתה מדבר איתי? שאלה נוספת הוא שואל, למה ירדנו דווקא למצרים? שאלה שישית הוא שואל, למקום של ערוות הארץ? למקום התומה הכי גדול בעולם, לשם שלחו אותנו? אלה הדברים. אומר רבי שלמה קלוגר שתי תירוצים, רבותיי, צמרמורת, צמרמורת אוחזת רעיונותיו של רבי שלמה קלוגר. אני אומר לכם פחד. אומר רבי שלמה קלוגר, אני רוצה לומר לך, אתה יודע למה ירדנו למצרים? בגלל סיבה אחת. בשעה שאברהם אבינו היה אצל פרעה, פרשס לך לכו, היה אצל פרעה, וידוע לכולם, שהלילה הזה שהוא היה אצל פרעה, כתוב בפרק רב לזר, איזה לילה זה היה? ליל הסדר. הוא היה בליל הסדר, הוא היה אצל פרעה. ומה קרה? באותו לילה במלאך, והיכה את פרעה את נגעים גדולים, אומרים חז"ל בפרקי רב לזר, אומר רבי יהושע בן קורחה, ללמד אותך, שכל מה שעתיד לקרוא לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא עתיד להביא על המצרים נגעים גדולים, זה נעשה אז. לאחר שהוא קיבל נגעים גדולים, והוא שחרר את שרה עמנו, מה כתוב בחז"ל? כתוב בחז"ל, הייתה לו בת מהפילגש שלו, ולבת הזאת קראו בשם הגר, זה השם שלו. והוא נתן אותה מתנה לשרה אמנו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ולה שפחה מצרית ושמה הגר, לשרה אמנו הייתה שפחה מצרית ושמה הגר. שואלים חז"ל, מאיפה יש לשרה אמנו שפחה מצרית? הם באו מארם נהריים, מאיפה יש להם פתאום שפחה מצרית? אומר רבי שמעון בר יוחאי, הגר ביתו של פרעה הייתה, וכיוון שראה פרעה מעשים שנעשו לשרה, באים מלאכים, מקים אותו, נטל ביתו, לקח את הגר ואמר, שמי, לך איתה, מוטב תהיה הבית, הבת שלי, שפחה בבית של אברהם ושרה, מאשר תהיה מלכה באבו דאבי. יותר טוב תעשה ספונג'ה אצל אברהם אבינו, מה שתמצא עם לימוזינה בדובאי. כאן תהיה, תהיה אצל אברהם אבינו, תהיה אצל שרה ממנו. אומר המדרש ואף אבי מלך, כיוון שראה ניסים שנעשו לשרה, נטל את ביתו ונתן לה. אין את השם שלה, וכך אומר המדרש. רבותיי, אני רוצה לקרוא בפניכם מה אומר רב שלמה קלוגר. והנה הקדוש ברוך הוא עושה הנהגתו מידה כנגד מידה. ותמיה לי שואל רב שלמה קלוגר, למה ירדנו למצרים? הקדוש ברוך הוא לא אמר לאיפה יורדים. הקדוש ברוך הוא אמר ידו, הצדקת בארץ לא להם. יכל להיות שוויץ, קנדה, כל הארץ אחרת, מה פתאום מצרים? והנה הקדוש ברוך הוא משל מידו כנגד מידו. כשאומרו סורו אמנו אמרה לאברהם אבינו חמסי עליך,
אנוכי נתתי שפחתי בחקיך, ותראה כי הרת, והקל בעיניה. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, דף סמ"ד ג' אומרת הגמרא, דבר ראשון אומר רש"י, מה זה חמסי עליך, למה לא התפללת עליי? בברית בין הבתרים מה אמרת? מה אמרת? ואנוכי הולך הרירי, אומרת השרה, למה לא אמרת לו? ואנחנו הולכים הרירים, דאגת רק לעצמך. לכן אתה נפקדת מהגר ולא אני. חמסי עליך, למה לא התפללת עליי? שואלת שרה את אברהם אבינו. אומרת הגמרא, אמרה לו חמסי עליך. אומרת הגמרא בבא קמא צדיק ג', כל המוסר דינו על חברו לשמיים, הוא נהנה שחילה. חמסי עליך, ישפוט השם ביני ובינך. היא שלחה לקדוש ברוך הוא, תשפוט אותו. אומרים חז"ל, אדם ששולח דין על חברו לשמיים, חכה, אלוקים יעניש אותך, אתה שולח את זה לאלוקים. אומרים חז"ל, הנה אנשה ראשונה. למה? אומרים חז"ל, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אומר המדרש בריש ישרא בו ממהי, כל מי שהרתיק אחר מידת הדין. אתה בא, אתה אומר, הקדוש ברוך הוא יעשה איתך חשבון. מה אתה בטוח שאיתך לא מגיע חשבון? מה אתה שולח אותו לעשות חשבון? לא יצא שפוי מתחת ידיו. הקדוש ברוך הוא לא יעבור על זה בשקט. הקדוש ברוך הוא ישפוט אותך. מה קרה? אתה מומחה לענייני משפט? מי אמר שאתה כזה צדיק? ראויה הייתה שרה להגיע למניין שנותיו של אברהם אבינו. יכול להגיע 175, אין סיבה שלא. ולמה לא? מפני שאמרה, ישפוט השם ביני וביניך, נמנעו מחייה 38 שנה. דברי מדרש רבה, שלחה את זה, אמרה ישפוט השם, נפלא ביותר. אומרת הגמרא, ולא עוד, אומר רב שלמה קלוגר, כאן גם כן ככה, שירדו בניה לגלות במצרים בדווקא, מפני ששרה אימנו עשתה עינויים לאגר, שנאמר ותעניה, ששרה אימנו עשתה לה עינויים, אומר רב שלמה קלוגר, ולא כדין עשתה. זה לא בסדר מה שהיא עשתה. פחד לומר את זה, להגיד על שרה אימנו, להגיד שנהגה כלא כדין, אבל חז"ל אומרים. מה אמרה? כתוב, ותענה השרה ותברח מפניה. היא ענתה אותה, אומר הרמב"ן, גם במקום אומר הרמב"ן. לא כדין, וחטא חטאה שרה אימנו במה שהיא ענתה את הגר. מה היא ענתה אותה? דעה אחת אומרים חז"ל שהיא מנעה אותה מתשמיש. אחד, היא נתנה לה מכות עם נעלי בית. כך כתוב, סתרה לה בפניה עם נעלי בית. אחד אומר, תקחי את הדברים שלי לבית מרחץ, תקחי את הדליים עם המים, תקחי את הבגדים, תקחי את המגבות. וחז"ל אומרים, תשמע, אל תחשוב שהגר זה מילת ו"ו צדיקים שבדור. הגר הזאת לא גרוי שצדק אסתה. אלא מה? בהתחלה היו צריכים לשכנע אותה להתחתן עם אברהם אבינו. אשרייך שזכית להיות דבוקה בגוף קדוש כזה. משכנעים אותה. ותרא כי הרת. ותיקל גבירתה בעיניה, תראו את הצדקת הזאת שרה. שרה אמנו הייתה נסיכה, הייתה ביתו של אברהם אבינו, אב המון גויים. כולם באו לבקר אותה מחז"ל, נסיכות ושרות, כולם באו להתייעץ איתה. הייתה אישה חשובה. ושרה אמנו דאגה לאישה הזאת שקוראים לה הגר, ואמרה בבקשה, הייתה בת של מלך, לכו תבקרו אותה, תגידו לה מה שלומך, תשאלו אותה. היא גם עכשיו בהיריון, קצת הפנים שלה השתנו, לכו תעודדו אותה. שנכנסו אותם נשים ושרות לנחם את הגר, אתם יודעים מה הגר אמרה? זאת המנהלת שלי, האחראית עליי, היא לא כזאת צדיקה כמו שאתם חושבים. אין סתרה כגילויה. בחוץ היא נראית צדיקה גדולה, אבל בבית היא לא כזה גדולה. מה קרה? אתם רואים? תראו כמה שנים היא נשואה לאברהם אבינו, ואין לה ילדים. ואני כבר על ההתחלה יש לי ילדים. אז היא צדיקה, מי צדיקה, אני או היא? כתוב בחז"ל, אמרה שרה לאברהם אבינו, חמסי עליך, אתה שומע שהיא צוחקת עליי ואתה יושב בשקט. למה אתה לא מגיב? למה אתה יושב בשקט? ותענה השרה עשתה לה עינויים עד שהיא ברחה. אומר רב שלמה קלוגר, וירד מצרים האנוס על פי הדיבור, על הדיבורים של שרה אימנו, שכך דיברה אל הגר, ירדנו לגלות מצרים. למה? כי הגר הייתה מצרית וחזרנו למצרים כדי לשלם לנו על מה ששרה אימנו עשתה. אף אחד פה לא התעלף. טוב, נמשיך הלאה. רבותיי, בואו נלך פירוש חדש של רב שלמה קלוגר. בא רב שלמה קלוגר ושואל את הפצצה הבאה. רבותיי, אומר רב שלמה קלוגר, אתה יודע למה ירדו למצרים? וירד מצרים האנוס על פי הדיבור.
איזה דיבור של יעקב אבינו. עכשיו לא שרה ממנו, לא אברהם אבינו במדע, לא יוסף הצדיק, יעקב אבינו בכלל. מה יעקב אבינו? מה הוא עשה? מה הוא אמר? על שאמר נסתרה דרכי מהשם. איפה יעקב אבינו אמר נסתרה דרכי מהשם? אומר הנביא ישעיהו בפרק מ', נאמר בפסוק, למה תאמר יעקב, תדבר ישראל, נסתרה דרכי מהשם ומאלוקי משפטי יעבור. אומר הנביא, למה תאמר יעקב, תדבר ישראל, נסתרה דרכי מהשם ומאלוקי משפטי יעבור. רבותיי, אין בכל התורה כולה, אין מילה שאמר יעקב אבינו נסתרה דרכי מהשם. אבל הנביא אומר, הנביא ישעיהו אומר, אמרת נסתרה דרכי מהשם, כך הוא אומר. רבותיי, אני רוצה להקריא לכם קטע. מחבר הקטע הוא רבי אליעזר הקליר. רבי אליעזר הקליר, כידוע לכולם, הוא התנא רבי אליעזר ברב שמעון. במוסף של ראש השנה ביום א', יש אצל אחינו האשכנזים, יש מה שנקרא אותיות קטנות. אותיות קטנות. יש פיוטים גדולים ויש פיוטים קטנים. הפיוטים הקטנים האלה, אחרי הקטע שאם לא חשם אלוקייך ציון לדור ודור הללוקה, מופיע כל אמונה באורכך דין. אם תמצא עומק הדין, מי יצדק לפניך בדין קדוש? אומר הפייטן, רבותיי, כל אמונה באורכך דין. אם תמצא, אם הקדוש ברוך הוא יעשה מיצוי הדין, מי יבנה עמוד לפניך בדין? אומרים חז"ל, אם הקדוש ברוך הוא בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, הם לא עומדים בדין. אומר כאן הפייטן רבי אליעזר הקליר, אני מקריא לכם, לא הולך להקריא לכם עכשיו, אנחנו לא בראש השנה. יקשים באורח מישור מסלול ידע. אנשים שהיו רחוקים מעבודת השם, אברהם אבינו הלך ולימד אותם מה הקדוש ברוך הוא, שיש מנהיג לבירה. ויש אנשים שהוא קירב אותם לעבודת הבורא. איך אומר הרמב״ם? אלפים ורבבות קירב אברהם אבינו. הוא אומר לנו הפייטן רבי אליעזר הקליר, עוברים בעמק הבכה, יקשים באורח מישור מסלול ידע, והנעמו במה ידע נידון בקו ידוע תדע. שמעתם? אברהם אבינו שיש אלפים ורבבות שהוא החזיר בתשובה. מרגלית הייתה צולה בסברו, אומרת הגמרא, אומר רבנו בחיי, מרגלית בסברו בגרון יוצאים קולות. אברהם אבינו במרגלית הזאת השפיע תורה לכל העולם. על מילה אחת, ארבע מילים שהוא אמר, ירדנו למצרים. ועל אומרו במה עדה כי ירשנה, ירדנו לארבע מאות שנה. מראה בנדרים למדבט. ממשיך הפייטן ואומר, אני מקריא עכשיו, אני מדלג ליעקב אבינו. זרעו ריגל באוהלי תורה. יעקב אבינו הרגיל את הילדים שלו לעסוק בתורה. תיתן אמת ליעקב. ועל אומרו דרכי נסתרה, נחסם ממנו פורט בסתירה. שמעתם? על אומרו דרכי נסתרה, דרכי נסתרה מהשם, נחסם ממנו פורט בסתירה. לקחו לו את יוסף הצדיק. יוסף נקרא פורט יוסף. בן פורט יוסף, בן פורט על עיניים. שמעתם מה כתוב פה? אומר רבי אליעזר הקליר, רב לוזור ברב שמעון בר יוחאי. אתה יודע למה לקחו את יוסף? אתה יודע למה? הוא אמר נסתרה דרכי מהשם. רבותיי, אין דבר כזה. אין בכל התוירו כולו שיעקב אבינו אמר נסתרה דרכי מהשם. אין דבר כזה. מי הוא אמר? לקדוש ברוך הוא. נסתרה דרכי מהשם. ועל אומרו נסתרה דרכי מהשם. לכן קרה הדבר הזה שהוא נמכר למצרים. רבותיי, אני רוצה לומר לכם מה שכותב רב שלמה קלוגר. דע לך, אומר רב שלמה קלוגר, כתוב בתורה, אברהם אבינו אמר, במה עדה כי ירשנה. ויוד ואמר במה עדה כי ירשנה, אומרת הגמרא בנדרים דף למד ב', שמה? שירדנו למצרים. או, אומרים חז"ל, בגלל שעשה אנגריה בתלמידי חכמים, הוא לקח אותם למלחמה של המלכים. או שהחיג בני אדם מתחת כנפי השכינה. כותב רב שלמה קלוגר, וכל זה עברנו בגלות של יעקב אבינו בבית לבן. האבון של אברהם אבינו נמחק כשיעקב היה בבית לבן. למה? נאמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר זרעך בארץ לא להם. מה זה ארץ לא להם? בצל לבן בחרן היינו בארץ לא להם. היינו שמה, ובזה גמרנו את כל השיעבוד של בארץ לא להם 400 שנה. שואל רב שלמה קלוגר, 400 שנה? יעקב אבינו לא היה שם 400 שנה. כמה זמן לא היה שמה? 20 שנה. איך ה-20 שנה נהיה 400?
אומר רב שלמה קלוגר, וזה מה שכתוב בחז"ל, שביקש לבן לעקור את הכל, ובזה שביקש לעקור את הכל, כאילו נשתבד כל 400 שנה. כי הוא רצה לחסל אותנו. אם הוא רצה לחסל אותנו, בתוך זה נמצא כל השיעבוד כולו. וכיוון שביקש לחלותם לגמרי, אבל יותר מהשיעבוד. וכר יצא ידי חובה, כאילו נשתבדו ישראל 400 שנה. גמרנו? במה ידע כי רשנה נגמר. אז מה קרה עכשיו? וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. איזה דיבור? במה ידע כי רשנה כבר היה? על איזה דיבור מדובר? אומר רב שלמה קלוגר על מה שהוא אמר, נסתרה דרכי מהשם. למה תאמר יעקב תדבר ישראל, צועק הנביא, למה? למה תאמר יעקב תדבר ישראל? נסתרה דרכי מהשם. על המילים האלה ירד יעקב אבינו למצרים, בניו של יעקב אבינו למצרים, 400 שנה. מה קרה עכשיו? איפה הוא אמר את זה? רבותיי, אני לא הולך עכשיו להביא לכם את כל מדרשי חז"ל. מדרשי חז"ל אחד אחרי השני. אין לכם מושג כמה כעס היה לקדוש ברוך הוא על המילים האלה נסתרה דרכי מהשם, שאנחנו עדיין לא יודעים איפה זה נאמר. לא יודעים איפה זה נאמר בכלל. אביא לכם מדרש אחד. משה רבינו, אחרי חטא העגל, מבקש רחמים. חז"ל אומרים, עמדו שם חמישה מלאכי חבלה, רצו להשמיד את עם ישראל, אף וחמה וכסף ומשחית. כולם עומדים שם, רוצים להשמיד את ישראל. עומד משה רבינו ובקש רחמים מהקדוש ברוך הוא, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך. מבקש את זכות האבות הקדושים. אומר לך הקדוש ברוך הוא, משה, אל תביא לי את האבות הקדושים כראיה. למה? אני, אם אני עושה איתם חשבון ובא איתם בדקדוק, יש לי עליהם הרבה מה. יש לי עליהם הרבה חומר. מה אומר לו משה רבינו? מה יש לך? אברהם אבינו שאמר במה ידע כי רשנה. יצחק אבינו אוהב את עשיו. איך אוהב את עשיו כאשר הקדוש ברוך הוא אומר? ואת עשיו שנאתי. אתה אוהב את מי שאני שונא? ויעקב אבינו שאמר נסתרה דרכי מהשם. אל תיקח ראיה מאבות הקדושים, אל תביא לו אותם לסנגוריה. יש להם תיק פתוח. יש להם עניין שאני עדיין לא סגרתי איתם חשבון. מדרש חז"ל, ילקוט שמעוני ירמיהו. רבי מאיר אומר, בשעה שהיו ישראל עמדו למרגלות הר סיני הולכים לקבל תורה, מחכים לקבל את התורה, אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, תביאו ערבון. מי משלם? מי נותן ערבון שתשמרו את התורה? מיד אמרו, אברהם, יצחק ויעקב. אמר, לא, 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 לא. לא לוקח את הערבון מהם. אמרו, למה? אברהם, מפני שאמר, במה ידע כי רשנה. יצחק, אוהב את עשיו. יעקב אמר, נסתרה דרכי מהשם. לא רוצה מהם ערבונות. אז מי? אמרו, הילדים שלנו ערבים. בבקשה, ילדים, זה ערבון טוב. שנאמר, מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז, להשבית אויב ומתנקם. לקח את הערבות הזאת. רבותיי, ספר ישעיהו, ילקוט שמעוני. ותאמר ציון, עזבני השם, והשם שכחני. אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל תורעמנין, בני תורעמנין. בעברית צחה, כותרים בני כותרים. זהו, זה אומר הקדוש ברוך הוא. למה? האדם הראשון, על מה אמר? לא טוב להיות האדם לבדו. מה שאל האדם הראשון? לכולם נתת בני זוג. לשור יש פרה, לחמור יש חמורה, לברווז יש ברווזה, כולם יש זוגות. ואני לבד? הקדוש ברוך הוא לא לדאוג, don't worry, הכל בסדר. הפיל הקדוש ברוך הוא תרדמה על האדם, עשה לו אישה. מתי הבן אדם בסך הכל נברא? בשעה השביעית. יפה מאוד. בשעה העשירית כבר הייתה אישה, היא אמרה לו, בוא תאכל מהעץ. הפיל תרדמה, עשה ניתוח, עשה את הצלע, ברא את האישה. רק אחרי 3 שעות, כשהוא אכל מעץ הדעת, אומר לו, למה אכלת? האישה אשר נתת עימדי. רק לפני 3 שעות אמרת, לא יכול לבד. נתתי לו אישה, הוא כבר אומר, היא אשמה. מה הקוטרציה הזאת? נבקשת האישה, נתת לך, אתה כבר זורק את האשמה. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, יעקב אבינו, אני עוסק להמליך בנו למלך, והוא אומר לי, נסתרה דרכי מהשם? אני עוסק, כאן כבר יש מפתח, איפה זה נאמר. אני עוסק להמניב בנו למלך, והוא אומר, נסתרה דרכי מהשם? וכן בניו, גם הם עשו אותו דבר. למה? נתתי להם מן במדבר. תדבע בחודש אייר התחיל לרדת מן. מן אוכל שכינה, זיו שכינה שנתגשם. מן נבלע באיברים, מרה ביומה. לחם אבירים אכל איש.
אמר הקדוש ברוך הוא ייתן להם לחם שנבלה באיברים, אין יציאות, אין שום דבר, אין בעיה של עיכול וכל מיני בעיות של דיזינטריה וחולרה וכל הדברים, ברוך השם נבלה באיברים, אין יציאות. אז ייתן להם מן אוכל של מלאכים, מה הם אומרים? קצנו בלחם הקלוקל, כותרים בני כותרים. על מה הטענה על יעקב אבינו אמר נסתרה דרכי מהשם? רבותיי, איפה נאמר נערה? אומר הנביא, למה תאמר יעקב תדבר ישראל נסתרה דרכי מהשם? אומר הנובי, אומרים חז"ל במדרש בריש ישרא בו פרשת צדיק א', האחים חוזרים ממצרים עם התבואה שהם לקחו במצרים, מסתכל יעקב אבינו ורואה ששמעון איננו. איפה שמעון? אל תשאל. הגענו למצרים, דיבר איתנו האיש קשות, אמר לנו מרגלים, אל תשאל. אמר לנו, רבותיי, אין לכם מה לחזור לפה, אם אין אחיכם הקטון ביחד איתכם. שמעתם? אם אין פה בנימין, אתם לא חוזרים לפה. נו, מה עושים עכשיו? אמר יהודה, ככתוב בחז"ל במדרש, אמר, הניחו את הזקן, חכיו, מה שנקרא, עד מתי שלא יהיה מה לאכול בבית. ברגע שלא יהיה מה לאכול בבית, לא תהיה ברירה. אז מה יהיה? לא תהיה ברירה, הוא ישחרר אותו. יפה מאוד. מחכים כמה זמן, נגמר האוכל, ויוד ונגמר האוכל, באים בחזרה ליעקב, והנה אומר, לכו תביאו אוכל. אמר, מה פתאום? אני לא אתן את הילד שלי. מה פתאום? לא משוכן לתת את הילד שלי, לא אתן את בנימין. אמרו לו האחים, אם לא תיתן את בנימין, אנחנו לא נוכל לרדת למצרים. אומרת התורה, והרעב כבד בארץ, הרעב נכביד, והיא כאשר כאילו לאכול את השבר אשר הביאו ממצרים, והיא אומרה לי, שיבו לנו מהתוכן, והיא אומרו, והיא אומר אליו יהודה למור, העד העיד בנו האיש למור, לא תראו פניי בלתי אחיכם הקטון איתכם, אין פה בנימין, אתם לא הולכים. אם ישך משלח את אחינו איתנו נרדה ונשברה לך אוכל, ואם אינך משלח לא נרד, כי שאמר אלינו, לא תראו פניי בלתי אחיכם איתכם. ויאמר ישראל, למה הראותם לי להגיד לאיש העוד לכם אח? ויאמרו, שאול שאל האיש לנו למודתנו למור, העוד אביכם, העוד אביכם חי, היש לכם אח? ונגד לו על פי הדברים האלה, הנדוע נדע כי יאמר הורידו את אחיכם? מה אתה רוצה? יעקב אבינו, הוא שאל, מה נגיד לו? אנחנו חשבנו שזה מה שהוא יגיד? שמילנו טופס כניסה, כמה ילדים אתם, מי אבא, גילאים, עשו כמו שאתה עושה, הבטחת הכנסה, אתה רושם כמה ילדים, כמה זה. שאל, ענינו, כל אחד מילא את אותו טופס, מה חשבנו? שיגידו, מה אתה רוצה? שמעתם מה אומר יעקב? ויאמר ישראל, למה? למה הראותם לי? אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אומר עליי, למה הראותם לי? אני פעם עשיתי רע למישהו! איך אתה מוציא משפט כזה? אני עוסק בלהמליך מנחה למלך. היה יעקב ראוי לרדת למצרים בשלשלאות של ברזל? אתה שואל עליי, למה? למה הראותם לי? זה מה שאומר הנביא. למה תאמר יעקב? למה הוצאת את המשפט? למה? יהודי לא שואל למה. למה יאמרו הגויים? יהודי אומר אשרי עם שככה לו. למה אתה אומר משפט כזה? למה הראותם? אני מעולם לא עשיתי רע למישהו. למה אתם אומרים כזה משפט? בא הנביא ליעקב ואינו אומר, למה תאמר יעקב ותדבר ישראל? נסתרה דרכי מהשם. אני באסתר פונים. אומר הקדוש ברוך הוא, מה? אני עשיתי לך משהו רע? אני עשיתי רע למישהו? ברוך השם, בן כמה אתה עכשיו? תראה כמה שנים עברו עליך. ברוך השם, עברת עד גיל 93, ישבת ולמדת, הכל בסדר גמור. אומר המטות כהונה, היה לך לדעת כי הכל מיד השם, ואין דבר רע יורד מן השמיים. אומר היפה תואר, למה תאמר יעקב? והקדוש ברוך הוא אמר לו, הלא בכל ימיך בטחת בי. וכל מקרה ופגע שקרה לך, ידעת כי הוא לטובה. היה לך, כל מה שעבר עליך, ידעת שהכל באחרית יהיה בסדר. אז למה קרה לך שאמרת, למה ראותם לי? ולא האמנת, כי גם זה יהיה לטובה. רבותיי, מי זה שאומר הכל לטובה? מי אומר הכל לטובה?
רבי עקיבא, אמר הכל לטובה. רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללמוד דבר נורא. דבר נורא, רבותיי, תשמעו דבר נורא. מה כתוב בפייטן שהקראנו מקודם רבי אליעזר הקליר? מה הוא אומר? על זה שאמר יעקב אבינו, מה הוא אמר? נסתרה דרכי מהשם, נחסם ממנו פורת בסתירה. מה זה נחסם ממנו פורת בסתירה? בגלל זה לקחו לו את יוסף, זה מה שאומר הפייטן. רבותיי, תבינו, לא מבין מה הולך פה. אומר רבי אליעזר הקליר, בגלל שהוא אמר נסתרה דרכי מהשם, לכן לקחו לו את יוסף. רבותיי, מתי הוא אמר נסתרה דרכי מהשם? כשיוסף כבר נמצא במצרים כמה זמן? 21 שנה הוא כבר במצרים. שנה בבית פוטיפר, 10 שנים בכלא, עוד שנתיים שאמר אסחרתני ואתקרתני, 7 שנות צובה ושנים שנה ראשונה של הרעב. אז איך אתה אומר שבגלל שהוא אמר נסתרה דרכי מהשם, אחרי שיוסף כבר נמצא 21 שנה במצרים, אומרים חזל, בגלל שאמרת ככה, אתה יודע מה יהיה עכשיו? לכן לקחו את יוסף. מה הקשר לקחו את יוסף? יוסף כבר במצרים 21 שנה. את השאלה הזאת מופיע במחזור של הרב ויינגרטן, המחזור המפורש, על הפיוט הזה, שהוא שאל את מרן שר התורה רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה, כבוד הרב, איך יכול רבי אליעזר הקליר לומר, בגלל שאמר נסתרה דרכי מהשם, לכן לקחו את יוסף? הוא אמר נסתרה דרכי מהשם אחרי ש-21 שנה כבר יוסף לא איתו ביחד. תשמעו, רב חיים קניבסקי זצה לא התייחס אל הפיוטים כדבר אקראי. מבחינתו פיוט של רבי אליעזר הקליר זה גמרא שצריך לבאר אותה. אמר לו רבי חיים קניבסקי, תסתכל בבקשה במדרש רבה, פרשת צדיק דלת, שם יש ביור של המתנות כהונה. ויש לך תירוץ, על המקום בלי לחכות רגע אחד, רגע אחד בלי לחכות. רבותיי, לזכרו, אני פשוט, אתה קורא את זה ואתה מקבל חליש וסדס. תראה שאומר, תראה, מי קורא את הפיוטים האלה בכלל? מי קורא? מי שאומר אותם? גם מי שאומר אותם, מי יודע מה כתוב שם? כל הפירושים למטה, יש פירושים, אבל לקרוא אותם, להתייחס לכל פיוט כגמורה, מה פשט? בבקשה, תבדוק, במדרש פרשת צדיק ד', שם כתוב, בשעה שיעקב אינו ראה את העגלות, אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. ויאמר ישראל, רב עוד יוסף בני חי. אומר המדרש, אומר יעקב, רב כוחו של יוסף בני, יוסף יותר חזק ממני. למה יותר חזק ממני? שכמה צרות שבאו עליו, ועדיין עומד בצדקתו. ואני לא הגעתי לזה. למה? לפני שאמרתי בפי, נסתרה דרכי מהשם. יוסף הצדיק נמצא במצרים, האחים שונאים אותו, מוכרים אותו למצרים. תקראו בחז"ל איך יוסף בכה, כשהוא הלך בדרך עם הישמעאלים. הוא מגיע לקבר רחל, הוא יורד מהגמל, מבקש מהם, תנו לי לרדת לאמא שלי. הוא נשכב על הקבר של רחל אמנו, ואמר, אמא, תושיעי אותי. תקראו בחז"ל איך הוא בכה. יתה רחל מקברה ואמר לו, יוסף, לך, אל תדאג, לך. אתה יורד לגלות, זה בסדר, זה גלות שנעשה, על ידי הקדוש ברוך הוא, רד למצרים. רבותיי, הוא מגיע לאשת פוטיפר, ילד בלי כלום, בן 17 שנה במצרים. מתנשא בניסיונות, שחז"ל הקדושים אומרים, שאלה מתורנה אחד, איך יכול להיות שעמד בניסיונות האלה? ואחרי זה מה? בורח מהבית, בלי החליפה, בלי כלום. משאיר אצלו ערבון, משאיר אצלה ממצא מחשיד, בורח. נכנס את הכלא ל-10 שנים. ריבונו של עולם, למה? מה עשיתי רע? בגלל שעמדתי בניסיון של אשת פוטיפר, לכן מגיע ל-10 שנים? למה? למה, ריבונו של עולם, למה? גמר את ה-10 שנים, מוציא את שר המשקים ושר האופים החוצה, בקש משר האופים, משר המשקים, תעשה טובה, אם זכרתני והזכרתני והוצאתני מן הבית הזה. אומרים חז"ל, אמר קדוש ברוך הוא, אמרת פעמיים, זכרתני והזכרתני, שנתיים בפנים. ריבונו של עולם, מה קרה? התפלח לי מילה, מה קרה? תחלי, מה קרה? משנתיים, עוד שנתיים בפנים. למה? ריבונו של עולם, למה? אין למה. אומר יעקב אבינו, ילד בן 17 עד גיל 30, 13 שנה, בבור בכלא. לא שואל פעם אחת נסתרה דרכי מהשם, ריבונו של עולם, למה? אומר יעקב, ואני לא עמדתי בזה. אני שאלתי למה? למה נסתרה דרכי מהשם? למה ראותם לי לומר לאיש שיש לכם מעבורך? ולכן מה? אומר שם המדרש תורת כהנים במקום אומר, ויוסף עמד בתומו עם השם ולא ירר אחר מידותיו.
ואם לא כן, לא היה השם עמו. בבית פוטיפר היה השם עמו, שר בית הסוהר, הוא נשא חן בעיניו, ומינה אותו על בית הסוהר. וברשי כותב הרבה ממנו, שהוצאתי מפי, מתי? וכאן בא התויר, אז כהן, המתנוס קיונה, ואומר חידוש. אתה יודע מתי הוא אמר נסתרה דרכי מהשם? בשעה שהביאו לו את כתונת הפסים של יוסף הצדיק, ואמרו לו, הקרנה, הכתונת בנך אם לא, אומר הספר מתנות קיונה, כאן הוא אמר נסתרה דרכי מהשם. אומר לו רב חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה, שר התורה, זה מה שכתוב כאן בפיוט. בגלל שיעקב אינו אמר, מה הוא אמר? אומרו דרכי נסתרה, נכסה ממנו פורט בסתירה. אתה יודע למה לקחו לו את יוסף? אם כשהביאו לו את הכתונת פסים, הוא לא היה אומר. מה הוא לא אומר? נסתרה דרכי מהשם? קדוש ברוך הוא היה מסובב שהוא היה מגיע למצרים על ידי הישמעאלים. הישמעאלים לא היו מצליחים למכור אותו, ומה היו עושים? משחררים אותו, ויוסף היה חוזר הביתה. אז מה היה קורה? לא היה מכירת יוסף, היה חוזר הביתה, הכל נגמר. למה ירדנו למצרים? בגלל שהוא אמר נסתרה דרכי מהשם, על פי המתנות כהונה הזה, מתי הוא אמר את זה? כשהביאו את הכתונת פסים. רבותיי, אומר רבי שלמה קלוגר, הגענו בחזרה לרב שלמה קלוגר, אומר רבי שלמה קלוגר, וירד מצרימה, אתה יודע למה ירד למצרים? אנוס על פי הדיבור של מי? של יעקב אבינו. שאמר למה? הרי אותם לי. אומר לו הנביא, למה תאמר יעקב? אתה שואל למה? אתה שואל למה? אומר רבי שלמה קלוגר, ולמה למצרים? כיוון ששרה אימנו אינתה את הגר, ולה שפחה מצרית ושמע הגר, עשית לה עינויים, ותהניה, השפילה אותה, דיברה, ירדנו למצרים לתקן את זה, שם באו המצרים ועשו לנו עינויים, במידה כנגד מידה. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם לעמוד דבר, והשם יכפר בעדי אם טעיתי, אבל אני רוצה לומר דבר, אני מאוד התרגשתי. חסם סופר, בדרשה לשבת הגדול, כותב החסם סופר דבר נורא. שנשא חסם סופר פרשס מסוירו בדרשות שנת תף קוף נון דלת. תף קוף נון דלת. כותב החסם סופר כך, אני אומר מה שהוא אומר, זה מאמר ארוך מאוד, היה אפשר לדבר רק עליו היום דרשה לשבת גדול, אבל אני רוצה לקחת ממנו מילה אחת. זאת תהיה תורת המצורע. אומרים חזל, אל תקרי מצורע אלא מוציא רע. מביא המדרש סיפור שמופיע גם בגמורה באבוי דזורה. מעשה ברוכל אחד, שהלך למכור מיני סדקית, איפה? בעיירות הסמוכות לציפורי. למה הלך למכור דווקא בציפורי? אתם יודעים, מצורע, יש לו כפרה, מביא מה? ציפורי. אז כמובן ציפורי קשור לעניין הזה של הרוכל, לא קוראים לו אבטיח על הסכין, קוראים לו רוכל. למה רוכל? כי אתם יודעים איך קוראים למספר לשון הרע. הולך אכיל, לא תלך אכיל במך. מה עשה ברוכל אחד שהלך למכור מיני מרקולים בעיירות הסמוכות לציפורי? הוא מכר כפתורים ומחתים ופסמים, אז היה כל מיני דברים מעל הדוכן, כזה עגלה. אתם זוכרים פעם שנות טובות, היה פה בפינה, היה מישהו מוכר שנות טובות, מוכר סדקית, יפה מאוד. בקיצור, הוא צועק לכולם, רבותיי, רבותיי, מן באי למזבן סמא דחיי, רבותיי, יש לי סם של חיים. מי שקונה את זה, 120 שנה, סגור העניין. יש לו תכשיר מיוחד. יש היום הרבה תכשירים כאלה. מוכרים לך, אם אתה שוכל אותם, אומרך, אתה תחיה חיים ארוכות. בינתיים, רק החברות שמוכרים את זה, הם חיים חיים ארוכים. בקיצור, יש לו סמא דחיי, הוא מוכר, רבותיי, מי רוצה לקנות קפסולות לארכת חיים? מי לא בא, מי לא רוצה קפסולות לאריכות ימים? אפילו רבי ינא ישב בבית, שמע את ההכרזה, אומר, סליחה, סליחה, אדוני, אולי תעלה למעלה שני אריזות של סמא דחיי, תעלה למעלה, אני רוצה שתי אריזות, אחד לי, אחד לאשתי. הוא עולה למעלה, רבי ינא ביקש, אומר לו, אתה לא צריך, אתה לא צריך. אומר לו, למה? בוא אני אראה לך מה הקפסולה שאני מוכר. פסח לו ספר תהילים. הראה לו את הפסוק, מי האיש שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב? נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. מי האיש שאוהב חיים אוהב ימים לראות טוב? נצור, תסגור את הפה, אל תדבר, תראה הכל בטוב, אל תדבר לשון הרע, הכל בסדר גמור. יפה מאוד, אתה לא צריך את זה, הכל מסודר. עד כאן הדברים שמופיע במדרש, אותו דבר בתחילת מסכת אבות דזורה. אומר החסם סופר, הוא מדבר מאמר ארוך ונפלא על הביור בין בוחר לבין מוכרח, זה מאמר מדהים. בסוף המאמר שלו הוא כותב כך,
אני אומר לך מה שאמר רב ינאי, פירוש חדש. כולם אומרים, אמר לו, דבר לשון הרע. אומר רב ינאי, לא, לא, אומר אותו רוחה לרב ינאי. מי האיש החפץ חיים אוהב ימים לראות טוב? נצור לשונך מרע. אל תגיד אף פעם על הקדוש ברוך הוא שהוא עושה לך רע. כי אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עושה לך רע, אתה מוציא שם רע על הקדוש ברוך הוא. אם אתה מעז לומר שהקדוש ברוך הוא עושה רע למישהו, אתה מוציא שם רע על הקדוש ברוך הוא. כך כותב החתם סופר. מי האיש החפץ חיים אתה רוצה לחיות? נצור לשונך, אל תגיד על הקדוש ברוך הוא שעושה רע. אוהב ימים לראות טוב, תראה כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק טוב. דברי החתם סופר, דרשה לשבת הגדול, שנת תקנ"ד. אני רוצה לקחת את הדברים שלו ולהצמיד למה שאמרנו. יעקב אבינו, מה אומר? למה הראותם לי? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אומר שאני עושה לך רע? מעולם לא עשיתי לך רע. למה תאמר יעקב, תדבר ישראל, איך אתה יכול לומר עליי שאני עושה רע? כך מגלים לנו חז"ל. למה תאמר יעקב? למה אמרת רע, נסתרה דרכי מהשם? אומר לנו רבי אליעזר הקליר, אתה יודע למה ירדנו למצרים? מה כתוב? ארמי עובד אבי, מי זה ארמי? אומר אבן עזרא, אומר הספורנו, ארמי זה יעקב. עובד אבי, הוא בא לכם, הוא בא בלי כלום, לא היה לו כסף, לא היה לו כלום. וירד מצרים, אתה יודע למה? כיוון שהוא אמר, נסתרה דרכי מהשם. אמרת, נסתרה דרכי מהשם? שאלת למה? הראותם לי, תרדו למצרים 400 שנה. יוצא שירדנו למצרים בגלל מה? בגלל השאלה של למה. הלמה הזה של יעקב אבינו. למה הראותם לי? זה הסיבה שירדנו למצרים. אם ככה רבותיי, אני רוצה לומר תשובה בקצרה. רבותיי, מי חיבר את ההגדה של פסח? רבי עקיבא. כותב רבי חיים פלאצ'י, רבי עקיבא מחבר. מעשה ברבי יהושע, כולם באו לרבי עקיבא, מחבר האגדה. חשבתי לעצמי, למה רבי עקיבא מחבר האגדה? כי אם יעקב אבינו אמר לו הקדוש ברוך הוא, למה אמרת, למה לא אמרת שהכל לטובה? מי אמר הכל לטובה? מי? רבי עקיבא, כל מה דוד רחמנא לטב אביד, זה רבי עקיבא. הוא יכול לכתוב אגדה אחרי יציאת מצרים, כי הוא האבא של כל מה דוד רחמנא לטב אביד. אם נכונים דברינו רבותיי, בשעה שיעקב אבינו יוצא מרחם אמו, וירדו אוחזת בעקב עשיו. שואלים המקובלים, למה לא החזיק אותו בגרון? יותר טוב. למה בעקב? כותבים המפרשים מעשה רוקח ועוד, אתה יודע למה? כי בעקב של עשיו הייתה תמונה נשמתו של רבי עקיבא. לכן קוראים לו יעקב וזה עקיבא. יעקב תפס את עקיבא ברגל ומשך את רבי עקיבא החוצה. רבותיי, אם יעקב אינו חטא באמירה, של למה נסתרה דרכי מהשם? למה לא אמרת שהכל לטובה? יבוא רבי עקיבא, שאותו הוציא יעקב אבינו מהרגליים של עשיו, ויגיד כל מן דוד רחמנה לטב אביד. פירוש הדבר, התיקון של יעקב אבינו באחיזה, של יעקב אבינו בעקב של רבי עקיבא, שהיה ברגלו של עשיו. עם אלה הדברים אני רוצה ברשותכם לסיים. ברעיון נפלא ששמעתי עם הרב גלינסקי, זכר צדיק לברכה. אמר הרב גלינסקי, הוא היה בבוכרה, הוא עבר בגלות מסיביר לבוכרה. היה במקום שנקרא תנשקט. יש מקום כזה בבוכרה. הוא היה שם, הוא פגש שם, אז יהודי זקן, זקן. אבי זיכרונו לברכה אמר לי שבכפר שלהם, הכי זקן, מקסימום 80. לא היה אחד שעבר את דוד המלך. לא אחד. ימי שותנו בהם 70 שנה, גבורות 80 שנה. לא היה, הוא אומר, בכפר שלנו הכי זקן היה בן 80. הכי זקן. היום אחד באמת בן 80, אומרים זה מוות בעריסה. אורך השם, הקדוש ברוך הוא נותן לכולם חיים טובים וארוכים, שכולם יחיו עד 120 שנה. רגע אחד לא פחות. הוא פגש איזה זקן אחד, ישיש, ישיש. שואל אותו, תגיד רבלה, מה נקרא? איך אתה זוכה לאריכות ימים כזאת מופלגת? מה אתה עושה? מה? לא שנורא, תגיד מה הסוד שלך? אומר, הייתי אצל הרבא שלי. מילא שהוא אמר הרבא מקרלין, אני לא זוכר.
והרב מקרלין ביקשתי ממנו ברכה, אני רוצה ברכה לאריכות יומים ושנים. אמר לו, הרב, אתה רוצה ימים ארוכים ושנים? אמר לו, כן. אם אתה רוצה ימים טובים, ארוכים וטובים, אתן לך את המענה. מה? אף פעם אל תשאל את הקדוש ברוך הוא למה. כל צרה שלא תבוא עליך, אל תשאל למה. מה שבא עליך, תגיד, מצוין. הכל הכי טוב. הכל, כל מה דוד רחמן עלי תו אביד. שאלתי את הרב, לא הבנתי, מה הקשר? אמרתי, שמע, מי ששואל שאלות, הוא אומר, בוא למעלה, אני אענה לך תשובות. אתה רוצה להישאר בסדר? אף פעם אל תשאל. תגיד, הכל טוב. הכל טוב. רבותיי, אני פוחד לומר. שמעתי רעיון יפה, רעיון מדהים, הרב גליצקי, אל תשאל שאלות. אבל שגמרתי את הרעיון הזה, שאלתי את עצמי, האבא היחיד ששאל למה? מי זה היה? יעקב אבינו. אברהם הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את מנחה את יחידך אשר אהבת, הוא לא אומר, רגע, למה? אתמול אמרת לי. שם את הפה שלו כאילם. יצחק אבינו 57 שנים עיוור, מגיל 123. הוא אומר, אבא, למה אני עיוור? למה? לא שואל שאלות. יעקב אבינו לקחו את מה? לקחו לה את יוסף. למה ראותם לי? אמר רב גלינסקי בשם האדמור, שאני לא יודע כמדומני קרלין, מי ששואל שאלות, לוקחים אותו למעלה. יעקב אבינו נפטר בגיל 147. האבא שחי הכי הרבה פחות שנים. מחזל, ארמי עובד אביו הירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. על פי שיטה אחת, אנוס על פי הדיבור, הכוונה ללשון הרע, שאמר יוסף. על פי שיטה אחת, אנוס על פי הדיבור, שאמר אברהם אבינו במדע כי ירשנה. אומר רב שלמה קלוגר, זה כבר הסתדר אצל יעקב אבינו בבית לבן. האבון הזה נמחק. התחיל אבון חדש. ארמי זה יעקב, עובד אבי, בא בלי כלום, וירד מצרימה. למה? כי אמר נסתרה דרכי מהשם. אמר נסתרה, למה יאמרו הגויים? רבותיי, לא שואלים למה. אנחנו לא שואלים למה. בא רבי עקיבא, חיבר את ההגדה של פסח, ואמרנו, רבותיי, כל מאן דעביד רחמנא לטב אביד. זה בא ליל הסדר, לשבת לילה שלם, ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה ותודה רבה ותודה רבה, ועל אחת כמה וכמה מכופלת המקום עלינו, שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהים והרג את בכוריהם. תודה ותודה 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 בלי גבול. אדם שיודע להגיד תודה רבה, הקדוש ברוך הוא משיב לו בכפליים. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה כולנו, שנזכה לחג הזה לכל האור.